צהריים טובים, חברים. אם לא שומעים אותי או שומעים אותי יותר מדי או משהו כזה, אז כמובן תגידו. יש לנו שני מסלולים שבהם אנחנו יכולים להתקדם, או שנבחר איזשהו מבחן מהמודל ונפתור אותו, אתמול או שלשום, איזה יום היום? אתמול, שלשום, לא זוכר כבר. צאת אחריו, שמתי עוד איזה שניים, שם מבחנים שמצאתי בשנים קודמות שלא היו במודל, למיטב ידיעתי. זה דבר אחד. דבר שני, אפשר, אם יש לכם, למישהו מכם שאלות, זה לפתור אותן. אני מניח שהשאלות האלה הן כבר שאלות ממבחנים בשלב הזה של הלמידה, אז היינו אך, בכל מקרה, לפתור שאלות כאלה, השאלה אם נעשה את זה מסודר או מה שיותר מפריע לכם. יש למישהו שאלות שהוא רוצה, שאלה, לא חושבים ברבים, שהוא רוצה שנפתור? כן. כן. זה כן, מבחן, זה ממועד בית 14 לשלישי 19. יש את זה מולך? כן. אתה רוצה לתת לי הרשאות, אני אעשה של? אני רוצה לתת לך הרשאות לעשות של, כן. בהצלחה. סבבוש. משהו בצ'אט. שלחו בפרטי גם איזו שאלה, איזשהו מי שולח, אחרי שנעשה את השאלה הזאת, שפו אתם מסך ונעשה גם את השאלה שהתקעתם בה, כל אחד בשאלה שהתקעבה. תגיד לי אם אתה רואה. מה? תגיד לי אם רואים, כי אני... אני רואה כאילו, אבל אני מאמין שאם אני רואה, אז גם האחרים רואים. סבבה. השאלה שהייתה לי היא לא לגבי התרגיל עצמו, אני חושב שאתה יכול לפתור, כאילו לענות לי גם בלי לפתור אותו. האם מותר לי בדבר הזה, ב-T של A ועוד BX, זאת אומרת, מה שמחזיך את הוקטור מקדמים לפי B, אחרי שהוא עובר טרנספורמציה ליניארית, לשים את הוקטורים של E? מה זאת אומרת? קבל את התמונות של הוקטורים של E, כאילו לפי הבסיס B. אני אנסח, נכון, אני אנסח את זה, אני אנסח את זה קצת הפוך. הם ביקשו למצוא את המטריצה T מ-B ל-E. אני אמרתי, בוא נעשה ככה, בוא נמצא מ-T, מ-E ל-B, ונעשה את ההפוכה שלה. ואז אמרתי... זה טיפה בעייתי. כי אם אתה אומר, בוא נמצא מ-E ל-B, ואז נמצא את ההפוכה, ההפוכה זה מ-B ל-E, אבל לא של T, אלא של הטרנספורמציה ההפוכה, T מינוס 1. מה, מה שוב? אני אומר, אם אתה לוקח את המטריצה T מ-E ל-B, אז אתה אומר לי בצדק, זה בוא נציב את הוקטורים של E בנתון ונקבל את העמודות של המטריצה. המטריצה מייצגת T מ-E ל-B. להפוך אותה לא ייתן לך את המטריצה מ-B ל-E. להפוך אותה ייתן לך את המטריצה מ-B ל-E, לא של... של מינוס אחד. של מינוס אחד. אם אתה יש לך את, אם יש לך את T מ-E ל-B, ואתה רוצה לעבור ל-T מ-B ל-E, אתה צריך להכפיל אותה מימין ומשמאל, מטריצת מעבר. כן, לא, בסדר. M מ-E ל-B. לא, לא, ככה פתרתי, כאילו בסוף, כשזה לא יסתדר, אז... זהו, להפוך את המטריצה, תן לך את המטריצה של T מינוס 1. סבבה. טוב, אני לא אשתלט, אני אתן למישהו אחר, כי בטוח, אם לא יהיה עוד אנשים, אני אשות על עוד דברים, סבבה? יש לנו זמן, יש לנו זמן. סבבה, אז תשלח לי חזרה את המסך, ו... מתי התרגול היום? לפני חזרה אל ה... מה הייתה שאלה? לא שמעתי עמית. עד מתי התרגול? עד מתי? לא, שעה וחצי, שעתיים כזה, לא? שעה וחצי, אם צריך עוד, זה לא צריך. כאילו, התחלנו... כן, כן. תודה. שלחו פה בצ'אט, רגע, צילום מסך של שאלה. אז שנייה, אני אשתף אתכם את המסך. שלי. הנה, שלחו את השאלה הזאת, סעיף ב', מה שלחו לי? איפה הצ'אט? לי סעיף ב'. טוב, הוכיחו אותי טרנספורמציה ליניארית, כן, סעיף ב'. שאלות שאוהבים, אתם יודעים, ככה נראית שאלה אחת, לפעמים סיפה יותר חמוד, T של A שווה A טרנספורט, עושים את זה יותר מסובך, כמו שאתם רואים פה, מכפילים באיזה B ועושים בלגן. צריך להוכיח שאם B שייכת לתמונה
של T, אז B סימטרית. אולי כדאי שנפתח לי X, כן, כאילו, או שאני אקשקש פה, אולי אם אני אקשקש פה זה יהיה יותר, אבל נפתח לי X, שלנו מקסימום נצבור כמה שאלות שענינו עליהן ב-X, אז נקמפל את זה ועושים לכם גם. אנחנו כולנו נמתין, זמן שהוא ייפתח, למרות ש... פעם לא עושה בעיות רציניות. סגנון טקסט, מותם אישית, גדול אף יותר. טוב, אז הטרנספורמציה הליניארית שלנו, בסעיף קודם היום שהוא טרנספורמציה ליניארית, מוגדרת באופן הבא. T של A, זה בואו נעתיק בדיוק שלא מתפקשש. B, A טרנספוז, ועוד A, B טרנספוז. משהו מוזר שכזה. בואו נוכיח שאם המטריצה B שייכת לתמונה של הטרנספורמציה שלנו, אז המטריצה B היא סימטרית. אז לא שאני אנסה להבין מה זה אומר א', הנתון, יעני שבי שייכת לתמונה, ובית מה צריך להוכיח? יעני שבי סימטרית. כלומר, לפי ההגדרה של תמונה, מה זה אומר שבי שייכת לתמונה? יש מישהי שהולכת אליה. כלומר, נתון שקיימת איזושהי מטריצה A, כך ש-T של A שווה B, וצריך להוכיח שבי סימטרית, צריך להוכיח שבי שווה B טרנספוז. T של A שווה B, מה שבעצם קורה לפי ההגדרה של תמונה, לפי ההגדרה הספציפית של T בתרגיל, פירושו שהדבר הזה שווה ל-B. כן, T של A שווה B, זה שווה ל-T של A, אז צריך להראות שהדבר הזה, כאילו, נתון שהדבר הזה שווה ל-B, ולכן בעצם מה צריך להראות? אני רוצה להראות ש-B היא סימטרית. ווואלה, אני יודע ש-B שווה לדבר הזה. אני צריך להראות שהדבר הזה הוא מטריצה סימטרית. נכון, אז אם כן, מה שצריך להוכיח הוא השוויון הנחמד הבא. הדבר הזה, אם אני עושה לו טרנספוז, וואלה, לא קורה לו כלום. הוא מטריצה סימטרית. ואז אם הוא שווה ל-B, אז גם B סימטרית. זה אותו אחד. כדי להראות שזה סימטריה, אני מאמין שפשוט צריך לתקוף את זה לפי התכונות של טרנספוז שלמדנו אי שם בלימוד איזה תרגול זה. אז אם כן, לפי התכונות של השחלוף, זאת אומרת זה יפה בי, תכונות השחלוף, נכון? זה יכול להיות של עברית להיות יפה יותר כשמשנים טיפה את סדר המילים. לפי תכונות השחלוף, שוב, זו שאלה פתוחה, אז כדאי לפרט כמה שיותר, נכון? אז קודם כל אני אומר, וואלה, כי יש לי פה טרנספוז על סכום, אז אני יודע שזה טרנספוז על כל אחד מהם, יעני, למה ששח שלי, אני לוחץ על שיף, אני רוצה שתעלה למעלה. רגע, רגע. טרנספוז על כל אחד מהם, זה פלאס A, B, טרנספוז. טרנספוז גם על זה. מה קורה כשעושים טרנספוז על כפל? אז אנחנו עושים טרנספוז על כל אחד, אבל גם הופכים את הסדר של הכפל, יעני A טרנספוז, כל זה טרנספוז, ו-B טרנספוז, ועוד, אותו דבר גם בשני, B טרנספוז, כל זה טרנספוז, כפול A טרנספוז, עוד תכונה של שחלוף, למה לא? יש לו הרבה שיהיה בריא. טרנספוז פעמיים, לא עושה כלום. אז זה A כפול B טרנספוז, ועוד, מה אתה מסתלבט? A כפול B טרנספוז, ועוד B כפול A טרנספוז. טוב, וזה באמת שווה לזה, נכון? זה אותו אחד. אם ממש בא לכם לרשום עוד שלב שבו אתם הופכים את הסדר של המחוברים, זה כבר לא קשור לשחלוף, קשור לעובדה שחיבור הוא פעולה, מה שנקרא חילופית, קומוטטיבית, כמו שאהבו להגיד בקורס הקודם.
זה כבר נראה לי מיותר לחלוטין גם בשאלה פתוחה, תרשום משהו שווה. טוב, באמת שזה מה שרצו להוכיח, אז אולי כן כדאי לרשום את זה כדי שלב סופי, אני בראש שלי היה בוא נרשום שלב סופי שווה ל-B. רק כבר הבנו שמקום B אפשר לרשום את זה, אז בואו נסתפק בדברים האלה, מה שנקרא. והטענה הנכונה. עכשיו אני ממליץ כמובן בחום, אחרי, בכל מעבר, לנמק מהי התכונה שבה השתמשתם. לא צריך אחרי המעבר הראשון להגיד, הטרנספוז הוא פעולה, לא יודע מה, שאפשר לפרק בה לחיבור, ואז לרשום את השורה הבאה. אלא אני בקטנה כזה מעל השווה, תרשמו איזה שתי מילים, תכונה של החיבור, טרנספוז בכפל מחליף הסדר, טרנספוז פעמיים מתבטל, או איזשהו משהו כזה, זה אמור להספיק. אז זה פחות או יותר שוב בהקשר של השאלה הזאת. אני לא רוצה סתם ללכלך על השאלות האלה, אבל רוב הסעיפים האלה, אם אז, אם אז, הם יחסית פשוטים. כלומר, צריך לפרק לפי ההגדרה היבשה את הנתון, בין אם זה שייכת לתמונה כמו סעיף ב', אם זה שייכת לגרעין כמו סעיף ג', לא? ולפרק לפי ההגדרה את מה שצריך להוכיח, בין אם סימטרית, אנטי-סימטרית וכן הלאה, ואז לחבר ביניהם מגיעים לאיזושהי משימה שהיא יחסית פשוטה. כמובן שצריך לדעת את החומר, כן? כמובן שצריך לדעת את תכונות השחלוף, אחרת אין מה לעשות פה. אפשר ללכת הביתה. אבל אם זוכרים את תכונות השחלוף, אתם רואים שורה אחת, סוגרים את הפינה. טוב, מקווה שזה באמת ענה על השאלה, אם לא, אז כמובן שנוכל להרחיב לזה עוד את הדיבור. שאלות נוספות, כפי שאני אחזור אולי עוד למסך ההוא, לא הספקתם, לא ראיתם, לא יודע. כן, אם אני יכול עוד שאלה, אני... כן. למה? אני אעשה שאל? כן, כן, אתה יכול. סבבוש. סבבה. כן. אם יש לך דרך לפתור את ג'מל, או כאילו אפשר לפסול את אלה, לא יותר מידה בבעיה, אבל יש לך עכשיו התלבטות, בין א' לג'מל, כאילו לי, יש התלבטות בין א' לג'מל, ואז אמרתי, טוב, הם מבקשים פה ממש את ה, את ה, זה לא רק את הממד של, ה, של הגרעין, ואז אתה אומר, סבבה, הוא שתיים, הם מבקשים פה ממש את הגרעין עצמו, זאת אומרת, אז כדי למצוא, אני אמרתי, טוב, קודם כל חייב למצוא, לפתור בכלל את הטרנספורמציה הליניארית. כלומר, למצוא את המפורשות, לעשות הרחבה. כן, אז לא עשיתי הרחבה, עשיתי מטריצה מייצגת, כאילו, כבר, כי אני כבר בתוך זה, אז כבר אמרתי, יאללה, אם כבר, אז כבר. כאילו, לקחתי את כל הדבר הזה בתור בסיס, עשיתי את זה ככה. ואז הכפלתי את זה במטריצה מ-B ל-E, ואז כאילו כפל מטריצות ייתן לך את TEE, שזה טרנספורמציה ליניארית, נכון? אוקיי. ואז אמרתי, טוב, בוא נחזור רגע לראות איך הוקטור עצמו, כי הרי המטריצה מייצגת, אם אני אכפיל אותה בווקטור הקורדינטות של ABC, אבל במקרה ב-R3 זה ממש ABC פשוט, נותן לי את הדבר הזה. זאת אומרת, T של ABC מחזיר לך את הדבר הזה, ש-B הוא חופשי פה, אפשר לראות. כן, זה התמונה אבל. מה? זאתי התמונה. נכון. נכון, אני מחפש את הגרעין, אז התמונה היא אפס, אני משווה את זה. אוקיי, פשוט זה, אז כבר, אתה מקבל את זה כמעט את המטריצה כמו שכבר יש לך. מה? אני אומר, אתה משווה את זה לאפס, ואז איזה מטריצה אתה מקבל? מטריצה די דומה למטריצה שכבר יש לך. נכון, רק שפה זה יהיה בעמודות. כאילו, כי פה זה הרי הווקטור קורדינטות, ואז פה, אם אני לא רציתי להשוות את זה לאפס, כי זה הביא לי את הגרעין, והם ביקשו פה תנאי, אז אמרתי, אני כבר אעשה כמו בליניארית אחד, שעושים כבר את ה-XYZ, הבעיה היא שלי יוצא Z מינוס X, ופה יש Z פלוס X. למה יוצא Z מינוס X? אני לא מבין. אוקיי, שנייה, הם מביאים את, עושים את התנאי על הגרעין. נכון, אתה רוצה להציג את הגרעין עם משוואות. נכון, אז איך אני עושה את זה? אני משווה את הדבר הזה, יודע מה, סליחה, אני אנסח, איך אני עושה את זה? העברה סימן שאלה. מה? אני אשנה את האמירה לשאלה, איך אני עושה את זה? אז שוב, אתה יכול ללכת בכמה דרכים. אני הייתי בראש שלי מוצא את ההעתקה המפורשות, זה בעצם מה שעשית, אם יש לך מטריצה מייצגת לפי סטנדרטים, יש לך את הטרנספורמציה, כן? עכשיו,
אלעד, אפשר שתפתור כאילו את הדברים שאתה מדבר עליהם? כי זה קצת לא מוסבר ככה כשזה מחצי שאלה. אני יכול לפתור את השאלה מאפס, השאלה אם זה מה שאנחנו רוצים לעשות. לא, זה כאילו קצת מבלבל כזה לשמוע חצי פתרון בעל פה. אני, שוב, אני כאילו מנסה לי להסביר את הנקודה כל אחד מה שמפריע לו, אני יכול לפתור את השאלה מאפס, תעשה את השאלה, נפתור אותה. בבקשה. אז שנייה, אני אשום אותה שאלנו בליקס, ואז... יש לי שאלה בנוגע לזה. למה? שאלה בנוגע לזה. כמו שהוא פתר עכשיו, הוא מצא כאילו Z מינוס X. כן, אני לא מצליח, אני צריך שתצא, תחזיר את המסך כאילו. אני לא מצליח לצאת ממנו לבדי. ואז תיאלץ להקריא לי את השאלה. אוקיי. כן, תוך כדי תשאל. כן, אז בדרך שהוא עשה, הוא לא מצא את ה... את המשוואה של התמונה ולא של הגרעין? זה לא נותן לו את המשוואה של התמונה? אז זהו, אני אומר, בואו נראה בדיוק איפה הייתה הבעיה בפתרון. איזה איברים יש שם בבסיס? אני חושבת שפשוט להתפספס שלב בלהבין את התלות של הגרעין, ואז לשחק עם הספן ומה... בואו נעשה מההתחלה, בסדר? תקריא לי שנייה, T של מה הלך ל-212? כולם הולכים ל-212, זה T של 1-1-0, T של 0-1. 0-1-1? כן, ו-T של 1-2-0. 1-2-0, זה 2-1-2, נכון? בדיוק. וזה הולך ל-2-1-2. עכשיו, כל הוקטורים פה הולכים ל-2-1-2, אז אני לא נכנס, התמונה היא 2-1-2. כן, גם אפשר לראות שהם בתא. הספן של זה, זה אימג' של T, השאלה היא מהו הגרעין, כי אנחנו רוצים את זה, זאת השאלה. אז הציגו את קר של T באמצעות משוואות. זה פחות או יותר התרגיל שלנו אחרי שצמצמנו אותו להתלבטות בין שני סעיפים שם בחלק האמריקאי. אם כל הוקטורים נשלחים ל-212, אז זאת תהיה התמונה, כן? השאלה היא באמת, מהו הגרעין, אבל לא כמרחב נפרס ולא כאיבר כללי, אלא אנחנו בעצם רוצים להציג אותו באמצעות מערכת של משוואות. אז באמת, מה שכדאי לדעתי לעשות בכל השאלות האלה, זה למצוא את T מפורשות. שזה או לרשום T של XYZ שווה, או אם בא לנו לעבוד עם מטריצות וכפל, אז למצוא את המטריצה המייצגת לפי הבסיסים הסטנדרטיים, פה זה טרנספורמציה מ-R3 ל-R3, אז זה אותו סטנדרטי. כן, 1-0-0. 0-1-0 ו-0-0-1. זו ההמלצה שלי. אז פתרון... פשוט לא רואים את המסך, אז... מה? אנחנו לא רואים את המסך. נכון, שאמרתי שאני עוד לא בשל, אבל הזכרת לי בדיוק בזמן, כי עוד לא קשמתי שום דבר חשוב, מעבר לשאלה עצמה. אז שוב, אני חושב אני לא רוצה להעיד לכם תעשו ככה, כי מה שעשו זה גם אולי אחרת, אבל אני אוהב בינתן שאלות כאלה ללכת ארוך ופשוט, יש כאלה שאוהבים קצר ומתוחכם, אני אוהב ארוך ופשוט, למצוא את ה-T מפורשות. בסדר, ה-T כדאי למצוא את T מפורשות, מה שאומר, שוב, תכלס, אם רוצים לדבר על מטריצות, אז למצוא את המטריצה לפי הסטנדרטי. שוב, ביחיד, כי זה אותו אחד, זה מ-R3 ל-R3. עכשיו, מה שנתון לנו פה זה באמת התמונות של, כמו שאמרו פה, איזשהו בסיס אחר. כן, בואו נקרא לאיברים של זה, זה וזה, להיות ביחד איזשהו B, אז יש לנו את T מ-B ל-E. כן, אם נסמן בתור B את הקבוצה של שלושת הוקטורים האלו, 1, 1, 0, 0, 1, 1, ו-1, 2, 0, אז זה בסיס של R3, כדאי לבדוק את זה, כן? אז אני אמרו פה שזה בסיס, אני סומך עליהם, למרות שבינינו לא מסובך לדרג אותו ולראות שהוא בסיס, אז
נקווה לבסיס של המרחב שלנו R3, ולכן אנחנו בעצם יחדים למצוא את המטריצה המייצגת מ-B ל-E. מה עשיתי פה שאני אעזור? המטריצה המייצגת מ-B ל-E, אנחנו יודעים מה העמודות שלה. נכון, מה העמודות של החמודה הזאת? אם אני רושם את זה... המטריצה הזאת אנחנו לא אומרים שהיא מ-E ל-B? לא, למה? זה תמונות של האיברים של B, זה מ-B ל-E. אני רוצה להציג אותן לפי E, אבל מה זה להציג לפי E? זה לא לעשות כלום. כן, לפי ההגדרה היבשה, אם אני שנייה נשום את זה ככה, את ה-Stack Rel 3, מה פיססתי פה? אוקיי, הופה. אני מסתכל ככה עמודה, כן, אם זה קו אנכי למעלה ומטה, שנזכור שזה עמודה. לפי ההגדרה היבשה של מטריצה מייצגת טרנספורמציה ליניארית, אנחנו בכל עמודה לוקחים איבר מהבסיס B, מפעילים עליו את הטרנספורמציה T, עושים לו T, מה שנקרא, ואז מציגים אותו לפי הבסיס השני. עכשיו, הבסיס השני זה E. נכון, ועם כל הכבוד לבסיס E, מה זה לעשות קואורדינטות לפי הבסיס E, כמו שהסברנו כמה פעמים בעבר? זה לא לעשות כלום, נכון? הרי הבסיס הסטנדרטי, כל הקטע שלו, מה שהופך אותו לסטנדרטי בעצם, זה העובדה שכשעושים לו קואורדינטות, לא מקבלים כלום. ולכן, מה עשיתי פה? רגע, בוא נחק את זה. ואת הפסיק הזה פה לא צריך. וגם פה יש שתי סוגריים מיותרות, אחד מספיק. לפי ההגדרה היבשה של מטריצה מייצגת, זו המטריצה המייצגת. אבל אנחנו יודעים שני דברים, שוב. בסיס סטנדרטי לא עושה כלום בקורנדר, אפשר להתעלם ממנו. דבר שני, אני יודע מי איזה הוקטורים האלה, אני יודע ש-T של 1, 0, 1, 0, וגם 0, 1, 1, וגם 1, 2, 0, זה 2, 1, 2. זה בכוונה T של E ו-E. מה זה? זה בכוונה בשורה הראשונה של הפתרון, T של E של E. כן, אנחנו רוצים ליצור מטריצה מייצגת לפי הסטנדרטי, שבעצם יכולה להחליף את T לגמרי. ואז יש לי פה 2, 1, 2, ו-2, 1, 2, ושוב פעם, 2, 1, 2. זו המטריצה המייצגת של T, אבל לצערנו במרכאות, לא לפי הסטנדרטי, שהיא ממש מחליפה את T, אלא לפי איזשהו בסיס אחר. מה שמו בצ'אט? קודם כל צריך שהצ'אט יפתח לי, כדי שאני אראה מה... רשמו בו, טוב, הוא לא נפתח כרגע, אני מקווה שזה, אם זה חשוב, אז אפשר לשאול בקול. עכשיו, מה שהציעו בפתרון, שוב, שזה סבבה, אפשר שוב מתחיל בחרות, וזה גם סבבה, זה להגיד, רגע, אני יש לי T מ-B ל-E, ואני רוצה T מ-E ל-E. אוקיי? אז מה אני יכול לעשות? אני יכול להכפיל את T שלי באיזושהי מטריצת מעבר מ-E ל-B, מימין, או מ... כן, מ-E ל-B מימין, נשמע לי הכי הגיוני. אז כעת, אם אנחנו לוקחים את המטריצה החמודה הזאת, ומכפילים אותה במטריצת מעבר מ-E ל-B, זה כמו לעשות T מ-E ל-E בסך הכל. נכון, כי אנחנו אומרים לעצמנו, רגע, מה עושה המטריצה מצד שמאל? אם מ-E לוקחת ל-B, ואז מ-B לוקחת ל-E ועושה T. כי זה T מ-B ל-E, ווואלה זה בדיוק מה שהמטריצה הזאת עושה. נכון, כמו שבא גם דיברנו בתרגולים, וגם שאלות דומות עלו בקבוצה, יום שישי היה שאלות כאלה, אם אני זוכר נכון. לכן, כדי למצוא את T מ-E ל-E, מה בעצם אני צריך לעשות? למצוא את המטריצה הזאת, המטריצה מ-E ל-B. ואנחנו יודעים שהמטריצה, מ-B ל-E, הנחמדה הזאת, מ-E ל-B, סליחה, היא בדיוק המטריצה ההופכית של המטריצה מ-B ל-E. וואלה, את המטריצה מ-B ל-E די קל למצוא, נכון? לא יודע אם חייבים לעשות את זה ככה, אפשר ללכת באמת, זה אותו דבר, הדרך ממש הטכנית שהצגנו, של למצוא את המטריצה מ-E ל-B, זה להפוך את המטריצה מ-B ל-E. מה בעצם עושים? שמים את הוקטורים של B בעמודות מטריצה והופכים אותה. זה כלומר, ברמה הטכנית, שמים את הוקטורים של B
בעמודות מטריצה, ומוצאים את ההופכית. איך מוצאים את ההופכית? זה לראינו בתחילת הסמסטר, שמים אותה מול I, מדרגים, אנחנו מכירים את הנוהל. בואו נעזר כבר בפתרון של מי שהציג את השאלה. מה יצא לנו המטריצה ההופכית הזאת? שנייה. מוכר לך. אגב, כשאתה מדרג, אתה חייב שזה יהיה גם לפי הסדר, זאת אומרת, שהאלכסון יהיה ממש מדורג. אחד, כאילו... אני חייב און? קנונית, אני חייב דרג קנונית, עד שמגיעים ל-I כדי למצוא הופכית. זה לא משחק, אין פה משחקים. אני צריך לשים אותם לפי הסדר של B, אני צריך לשים אותו ראשון ואותו שני ואותו שלישי. כן, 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 לא, רק רציתי לי. זה מה שלי יצא, אני מפחד שלי פה הטעות, אבל לדעתי לא. 2 מינוס 1, 1, כשורה. על ההופכית, על זאת כבר, כן? כן, הם בי. אולי שנייה, אולי נרשום את זה ככה, יודעים מה אם אתה מפחד, בואו נרשום את זה במחשבון מטריצות, ונראה מה התשובה, למרות שאני סומך עליך בסך הכל. לא, לא, אל תעשה את זה. אני סומך עליך כמו שאני סומך עליי, אני לא סומך עליי, אז... זה מה שאנחנו נעשה. אז זה האיברים של בי, אני שם אותם בעמודות, כל הכבוד להם. ו... את זה אנחנו צריכים להפוך, כדי למצוא את המטריצה ההפוכה, מ-E ל-B. אז איך הופכים מטריצה? אני אומר שאתם מזרזים, אם ביניכם כבר עשו את זה יותר טוב ממני. הנה רגע, מצאתי... יש פה עוד כמה שאלות בפרטי, טוב, רגע, בואו, שאלה, שאלה, איך נקרא? שוואי, שוואי. Matrix, Kaku-Gregor-Gregor, איך שלומרים את זה באנגלית. Find the inverse, יש פה כזה? כן, טוב, מה המטריצה? זה, להיזכר בדברים. 1, 1, 0, 0, 1, 1. ו-1, 2, 0. בואו נמצא את ההופכית. זה מה שיצא לך? 2, 0, מינוס 1, מינוס 1, 0, 1. כן, כן, כן. סבבה, אז ראית, אנחנו הכי טוב, זה לא לסמוך על אף אחד חוץ מעליו. הראש שאתם יודעים, לפעמים אנחנו אפילו לא אתם, אני לא מקליט טוב, ואז אני לא מבין איפה הטעות, ובכלל אני צדקתי, אבל הטעות הייתה בערך שקלתי במחשב. מינוס 1, 0, 1, ו-1, 1, מינוס 1. ולכן, נקריא לך את המטה-TEE? כן, שוב, אם אתה רוצה, אם אתה סומך על עצמך, אבל זה מה שבאמת יותר קל לבדוק בעין, מה שנקרא. סבבה, TEE זה לפי עמודות 212, 0-0-0. אתה מהיר. שזה אני, TEE, לא יודע. לא, לא, זה אני בעייתי. הכל בסדר. מה שנקרא, to do bomb, כן, מה יוצא לנו פה? למרות שעכשיו, כיף לי נדע לעשות בראש מהר, כל הכבוד לי, אה? יוצא 2, נכון? ו-1 ו-2, ופה יוצא 0, 0, 0, ופה יוצא אותו דבר, נכון? כן, בדיוק. לא, פה יוצא 1, סליחה. עם 1 באמצע. טוב, זו כאילו T, כן? כלומר, אם אני רוצה לדעת מה T עושה לוקטור מפורש, מה זה T של XYZ? זה לקחת את המטריצה ולהכפיל אותה ב-XYZ. ואז כמובן לרשום את זה חזרה בשורה עם פסיקים, שזה סימון נוח לעמודה, למה הוא נוח כי הוא תופס פחות מקום. מה קורה כשמכפילים פה XYZ? יוצא לנו שני X ועוד שני Y, פסיק, לא, עוד שני Z, עד לך שדע לכפול, אבל ברבון מוגבל, X ועוד Z, שני X ועוד שני Z. עכשיו, אני חושב שבאמת, שוב, מזר השני, המילה בהתחלה לדעתי, אולי אפשר לחלוק עליי, לעשות להתחכם ועם אומרת בסיס בי להשתמש ישירות וזה, אני חושב ששווה, יש לכם 5 שאלות אמריקאיות כאלה, להשקיע בכל אחת 10 דקות, שזה לא יהיה כל אחת, נכון? ואולי זה גם לא 10 דקות. פה לוקח לי זמן מצד אחד, כי אני
כותב את זה לאט בליקס, לעומת כותבים בשלוף במחברת. מצד שני, אני משתמש בהם במחשב ולמצוא לי הופכית, אז אולי זה יותר קצר. לכן בואו נסכם על, נגיד, 10 דקות, למצוא את הטרנספורמציה המפורשות, לבצע בעצם את התהליך שאנחנו קוראים לו הרחבה של טרנספורמציה ליניארית. אני חושב שזה שווה בכל שאלה. בסדר, יש לכם את הזמן הזה במבחן, יש לכם עוד חצי שעה של לסרוק את המבחן, בינינו אני לא רוצה להגיד סתם, אבל לסרוק אני לוקח גם 10 דקות, אז רווחתם איזה 20 דקות לעצמכם. שווה להשקיע בכל שאלה על טרנספורמציה, אם היא לא נתונה מפורשות, למצוא אותה ככה מפורשות. בסדר, לבצע את ההרחבה מבסיס, או בהינתן מטריצה לא מתאימה, כמו המטריצה הזאת, לא מתאימה, הכוונה היא לא לפי הסטנדרטי עד הסוף. למצוא לפי הסטנדרטי, ברגע שיש לנו את הטרנספורמציה מפורשות עד הסוף, כל שאלה שיפילו עליכם, במקרה שלנו תמצאו את הגרעין, כמובן שגם אפשר היה לשאול דברים אחרים של למצוא את התמונה, והאם היא חד-חד ערכית, והאם היא על, וממדים של דברים. חלק מהם, כמו שגם עניתי ממש לפני השיעור בקבוצה, אפשר להסתפק במטריצות יותר מפגרות מהסטנדרטי, בסיסים שונים. אבל אם יש לכם את הטרנספורמציה מפורשות, שום דבר לא יכול לעצור אתכם, וקרוב התרגילים הופכים להיות, במקרה הגרוע, טיפה ארוכים ברמה הטכנית, אבל אף פעם לא קשים ברמת מה צריך לחשוב לפני שעושים. אז זה שוב, זו דעתי, וזו המלצתי, לבצע כל תרגיל הרחבה של הטרנספורמציה, כדי לפתור את שאר הסעיפים ביותר פעילות, להשקיע את הזמן הזה בכל תרגיל, ששוב, זה זמן שלדעתי האישית יש לכם. זמן זה לא בעיה שלנו במבחנים, במכללה, פלוס, אני חושב שהזמן, כמו שכבר אמרתי, שמתווסף למען סריקה, הוא יותר ממה שצריך בפער. אז כבר אנחנו לעצמכם ללמוד את זה, נגיד 15-20 דקות, גם לחשוב על המבחן עצמו. בכל אופן, בואו נחזור לשאלה. יש לי שאלה על זה. כן. יש מקרים שכשעושים את המטריצה מייצגת, אז כופלים משתי הצדדים במטריצות מעבר, ויש מקרים שכופלים רק מצד אחד. אני, שוב, אני רוצה מטריצה מייצגת לפי E, שיהיה לי E בשני הצדדים. בסדר, סטנדרטי. פה כבר יש לי E מצד אחד, נכון? אז מי שניצח במחורת את ה-K, מי שעושה את הבעיות, זה ה-B. אני רוצה לצריך לדאוג שאת ה-B אני מעביר ל-E, וסיימתי. אם במקום B, היה לי פה בטעות איזה C אחד, עוד יש לו ככה, היה לי פה איזה C. אז בואלה זה לא זה, נכון? זה T מ-E ל-C. זה לא מה שאני רוצה. אם אני רוצה T מ-E ל-E, ומי אני צריך לכפול פה משמאל, שתהיה מטריצת מעבר, שתיקח את C המחרבת הזה, חזרה ל-E. כן, אני לא יודע אם לרשום אותה עכשיו, לשמוק הזה. אני צריך לצאת החוצה מספיק. או, מטריצה. מ-C ל-E. הכל שאלה של מה נתנו לי בשאלה. אם נתנו לי מ-B ל-C, אני צריך לטפל גם ב-B, גם ב-C. נתנו לי רק B, הלמטה זה כבר E מסודר, וואלה, רק ב-B אני צריך לטפל. אם שניהם נתונים לי כבר מ-E, נכון, זה המקרה הטריוויאלי, אני לא צריך לעשות כלום, זה כבר המטריצה הזאת. אבל אם שני הבסיסים הם לא E, אני צריך לטפל בכל אחד, ונפרד. הוא נקי עם כל אחד המטריצה מעבר שלו. אם אחד מהם הוא כבר E, מה שיש לי בשאלה, זה מספיקה לי, מטריצה מעבר אחת. כן, השנייה אני אעשה קונטרול Z, בואו נחזור למתמטיקה המקורית שהייתה פה. שני ההדגמה, סבבה. כן, שאלה. בשאלות שצריך להראות אם קיימת T, ולפעמים כזה מתייחסים בהתחלה למתי שזה בסיס, ש-B זה בסיס, ואחר כך צריך להגיד משהו על זה שמה קורה כש-B לא בסיס. השאלה אם צריך, בגלל שזו שאלה שקיים, השאלה אם צריך לתת ממש דוגמה, או שמספיק להגיד ש... נבחר, נגיד, תמונות שיהיו צירוף לנארי או לא צירוף לנארי, מה שצריך. מספיק להגיד את זה במשפט, או שצריך ממש להראות? שוב, בשאלות האלה, בדרך כלל זו שאלה 2 במבחן, עשינו לא מעט כאלה בתרגולים, גם ב-10, גם ב-11. הנתונות לי התמונות, אני לא יכול לבחור אותן, כאילו יש לי 3 וקטורים, או 4, בדרך כלל זה 3, נכון? שתלויים באיזשהו K, והתמונות שלהם שגם תלויות באותו K, אם זה בסיס, יש אחת יחידה. אם זה לא בסיס, אנחנו צריכים לבדוק האם הצירוף הליניארי בין המקורות שווה לצירוף הליניארי בין התמונות. זה ברור לי, זה לא מה שאני שואלת. אני אומרת, נגיד ומצאתי והכל, ואז הם שואלים נגיד על הממד התמונה או משהו כזה, שיש מתי שבי כן נחשב לבסיס, ויש מתי שהוא לא נחשב וצריך לעשות הרחבה.
אז אני אומרת, מספיק להגיד משפט אחד ולהגיד שנבחר תמונה, במצב של הרחבה נבחר תמונה כלשהי, או שצריך להראות איזו תמונה דוגמה. לא. פעם המבחנים עשו ככה ופעם ככה. זה כמובן תלוי באיך ניסחו את השאלה. אם ניסיתם, אמרו, תמצאו את הממד של התמונה של T. צריך להתייחס לכל המקרים. אם אמרו, כש-K שווה 2, תמצאו את התמונה, אז צריך כש-K שווה 2. אני מקווה שהבנתי את השאלה ועניתי עליה. לא, אני פשוט בקרה שלא הורידו על זה נקודות סתם. אז שוב, אם לא ברור לכם מה רוצים בשאלה, אז תשאלו אותנו. שזה אנחנו זמינים לכם במהלך המוצא. זה לא שלא ברור מה רוצים, אני פשוט לא יודעת אם זה מספיק. כי זה הרחבה לינארית, אפשר להגדיר מה שרוצים. אני פשוט אומרת שברגע שאני מגדירה משהו, שזה יתאים לשאלה. לא, אבל שוב, יש לך מה T עושה על שלושה וקטורים, ויש לך תמונות של שלושת הוקטורים האלה. אומרים לך מה, והוקטורים האלה תלויים ב-K. שואלים אותך בסעיף, אחרי שבדקת האם יש כזאת או אין כזאת, מהו הממד של התמונה? בלי לחלק למקרים או משהו כזה, צריכה להתייחס לכל המקרים. אלא, דבר. אני מדברת על הסעיפים הנוספים, שיש תמיד שאלה על עם הממד התמונה, כאילו עוד תנאים שמוסיפים לך. תני לי רגע, אינבר, אני אנסה לנסה לך את זה יותר טוב. אם בדקת כבר את הבסיס, יצא לך שהוא בסיס לכל K, חוץ מלא חשוב, K1-2, נניח שב-K1 הוא עדיין בסיס, זאת אומרת, יש לך רק מתוך שלושה וקטורים, יש לך שתי וקטורים. אז הוא לא בסיס, אלא הצירוף הליניארי אותו צירוף ליניארי, ויש עם סוף הטרנספורמציה. בדיוק, ואז יצא לך ממד התמונות, ממד התמונות יצא לך גם שווה K שווה 1. הם שואלים אותך, האם קיימת טרנספורמציה ליניארית שמקיימת את התנאי הזה? אבל במקרה K שווה 1, אז בחלק מהמבחנים... אז שוב, אם הוא במקרה K שווה 1, אז תציבו K שווה 1 ותייחסו לכל המקרים האפשריים. הם לא אמרו את זה, אבל בפתרונות של ממד התמונות יצא באמת שרק שצריך להתייחס ל-K שווה 1. אז בחלק מהמבחנים הם אמרו כן קיימת, ואמרו כי אפשר למצוא תמונה שתתאים, אפשר להוסיף וקטור לבסיס, ולמצוא תמונה שהיא לא צירוף ליניארי. נכון, זה לא דומה למשהו ששאלו בקבוצה, לא זוכר אם זה היה היום או אתמול. אם אתם יכולים להשלים את ה... השאלה שלי, האם אני צריכה לתת דוגמה מפורשת של איזושהי תמונה, או שאני באמת צריכה לעשות את ההרחבה הזאת, או שהוא מספיק לכתוב שקיימת דבר כזה. כי בחלק מהפתרונות הם עשו ככה, ובחלק מהפתרונות הם עשו ככה, אז... אז כמו שגם עניתי. לרשום את הטרנספורמציה צריך בכל מקרה. איך השלמתם את התמונות ואת הבסיס? האם אתם רוצים להגיד, להראות מפורשות, שהתמונה שבחרתם היא כן צירוף ליניארי או לא צירוף ליניארי של התמונות הקיימות? אני חושב שכדאי. אם הפתרונות לא רשמו את זה, זה טיפה עצל בעיניי. בינתן שלושה או אפילו בוודאי שארבעה וקטורים ולהגיד, תשמע, אלה בטל, תסמוך עליי, זה לא רציני עד הסוף. צריך להסביר למה זה כן בטל. או למה זה כן תלוי ליניארית, כן? לא, זה תכלס כאילו מצב של אם אז, ואם האמא זה לא באמת כאילו... זה סתום שאני... אז צריך לרשום את כל המקרים. אם אני משלימה שזה בטל, יוצא לי 3. אם אני משלימה שזה לא, כשזה תלוי ליניארית, יוצא לי 2. אם שאלו, האם קיים מצב שבו זה יוצא 2? כן, כשאני משלימה אותו לתלוי ליניארית. רוצים ללכת הלאה ואומרים האם קיימת כזאת, כדאי לרשום אותה. לא מזיק. סבבה, תודה רבה. לא, איפה היינו? מה בכלל שאלנו פה? חושב שזה זלג עם כל האחרים? מה הגרעין? למצוא את ה... כן, אבל לא סתם הגרעין, זהו, למצוא אותו עם... מה המשוואות שמייצגות אותו, כן? זו T שלי, נכון? אנחנו שואלים, מהו הגרעין? אז בואו נמצא את קרטי, האמת שזה נוח. כי בדרך כלל העבודה שעשינו בה למצוא את קרטי, זה היה למצוא אותו מפורשות, יעני כספן של משהו. אבל לפי מה ההגדרה היבשה של גרעין? ההגדרה היבשה של גרעין היא לפי משוואות, נכון? ההגדרה, אם אני רושם את הגרעין במקרה שלנו, שזה R3 ל-R3, זה כל הוקטורים החמודים ב-R3, בשבילכם אני רושם שוב בשורה, כי זה פשוט תופס בכל מקום. כל הוקטורים ב-R3, שה-T שלהם זה 0. זו ההגדרה של גרעין. עכשיו, העבודה שאנחנו צריכים לעשות פה, יעני למצוא משוואות שמייצגות אותו, היא יותר קצרה מהעבודה במרכאות הרגילה, כמו שאמרתי, שזה למצוא אותו מפורשות. למצוא אותו מפורשות זה לפתור את המשוואות, יש לכם איבר כללי, לפרק לפי הסקלרים, יש לכם ספן.
פה אני רק צריך להבין מה זה המשוואה הזאת, מה זה פי של איקס, ווי, זד שווה אפס. אז ברשותכם, אני אפטר על הקטע הזה. לא, למה? יש לי מקום בליקס, בוא נשאר הכל. אז זה פשוט איקס ועוד זד שווה אפס? נכון. כי מה זה פי של איקס, ווי, זד? זה פחות או יותר הדבר הזה, נכון? זה שווה אפס. עכשיו, יש פה תח כאילו שלוש משוואות, נכון? כי כל רכיב אמור להיות שווה לאפס. אלו שלוש משוואות, אבל תכלס, כל הרכיבים אומרים אותו דבר, נכון? שני x ועוד שני z שווה 0, x ועוד z שווה 0, הרכיב השלישי והראשון ממש זהים, אפילו ברמת הכפל בסקלר, ותכלס, זו אותה משוואה. משוואה אחת שאומרת ש-x ועוד z שווה 0, ולכן אם אני שואל את עצמי, וואלק, איזה משוואות מגדירות את הגרעין, רק המשוואה בעצם היחידה שמגדירה אותו היא x ועוד z שווה 0. אתם רוצים למצוא אותו, אז לפתור את המשוואה, דבר כללי, אותו לפרק לפי סקלרי נקבל ספן, אבל במרכאות למזלנו זה לא מה ששאלו. שאלו, תציג את הגרעין עם משוואות, לכן מספיק לי להגיע לזה. יש לי שאלה. כן. בקשר למה ששאלתי מקודם, ראיתי כאילו באיזושהי שאלה שהיו נתונים שני בסיסים של 4 ריבוע, ואז הכפילו כאילו כדי להגיע ל-T של מ-D ל-B, הכפילו משני הצדדים באותו דבר. יכול להיות, כאילו אם, לא יודע, זה מדיוק מסתדר, הבסיסים זהי או משהו כזה, יכול לקרות. אנחנו יודעים שבסיס מעבר מעבירה מבסיס א' לבסיס ב'. אנחנו רוצים שיהיה לנו E בהתחלה ו-E בסוף, צריכים לדאוג שתהיה מטריצת מעבר שמתחילה ב-E מימין, ומטריצת מעבר, כמו ששמתי מקודם פה, שנגמרת ב-E משמאל. אם אחד מהם הוא כבר E או משהו כזה, אז אפשר לוותר על אחת מהן, כמו שאמרנו. ואם זה אותם בסיסים ששניהם עוברים ל-E, אז אפשר שתהיה אותה מטריצה, אין בעיה. לא, הנקודה היא שמשני הצדדים הכפילו במטריצת מעבר הזאת. באותה מטריצת מעבר. לפי איזה בסיסים שאנחנו רוצים לסיים בהם. אם אני רוצה... אבל למה משני הצדדים? כאילו אם אתה מראה שאפשר לעשות את זה רק מצד אחד, להכפיל במטריצת מעבר... מצד אחד זה אם אני רוצה לסיים ב-E, וכבר אני מסיים ב-E בכל מקרה. אז אני רק צריך לשנות את ההתחלה. ולהפך, אם אני מתחיל ב-E, אני צריך לשנות את הסוף. יכול להיות, אני לא רואה את השאלה שמדברת עליה מול העיניים, כן? יכול להיות ששמה, אני לא יודע, יש לי T מ-D ל-B, ואני רוצה לעבור ל-T, מ-E ל-C, לא יודע. אז צריך לשנות גם בהתחלה וגם בסוף, רק שיוצא לי אותה מטריצה, כי השינוי של הבסיסים הוא אותו שינוי. אני רוצה לעבור מ-E ל-B, או משהו כזה. השאלה היא, איזה בסיסים אני רוצה לקבל? אם אין לי אותם, בהתחלה זה מכפיל מימין מצד מעבר מתאימה, בסוף זה מכפיל משמאל מצד מעבר מתאימה. זה יכול להיות אותה מטריצה. אוקיי. אם אני נגיד סתם, אבל אני נגיד, אם אנחנו רוצים לרשום משהו כזה, נשום איזשהו שוויון כזה שיהיה לנו. נעתיק מפה, שיהיה מסודר. נניח שאני רוצה... אילו, אני יכולה להגיד לך מה נתנו פה? נניח שאת רוצה את המטריצה, T מ-E ל-B. סבבה? זה מה שאת רוצה. ונניח שזה מה שנתון לך. T מ-B ל-E. וואלה, בדיוק הפוך. אז איך את יכולה את המטריצה הזאת להפוך למטריצה הזאת? צריכה להכפיל אותה משני הצדדים ב... אותה מטריצה, מ-E ל-B. ווואלה, עכשיו המטריצה הזאת מימין בסך הכל מה היא עושה? מקבלת וקטור מ-E, שולחת אותו ל-B, עושה לו T, שולחת אותו ל-E, ושוב פעם שולחת אותו ל-B. בסך הכל מ-E ל-B ועשית עליו T, שזה המטריצה משמאל. אם אני רוצה להגיע מ-B ל-E אל E ל-B, אני צריך להכפיל משני הצדדים באותה מטריצה. זה סבבה לגמרי. זה מה שעושה מטריצה. זה בדיוק כאילו כמו שהיה בשאלה, כאילו. פשוט לא יודעת, אני מסתבכת כאילו עם הצדדים של זה, למה צריך כאילו פעם אחת עם, פעם אחת בשתי הצדדים, פעם אחת בצד אחד. אנחנו צריכים לזכור מה מטריצת מעבר עושה. פשוט מעבירה מבסיס א' לבסיס ב', מהעליון התחתון. אם אנחנו רוצים בסיסים מסוימים ונתונים לו בסיסים אחרים, אז נכפיל משמאל לימין, מטריצת מעבר. איך זה יסדר לנו? כן, הבנתי, אבל פעם אחת, כאילו, כשאתה מכפיל במטריצה אחת, אז זה כבר הופך לך את הבסיס, אז למה עוד הפעם? כי המטריצה השנייה באה והופכת אותו חזרה, נכון?
תחשבו על וקטור מסכן שבא לפה מימין, איזשהו וקטור. הוא מהבסיס E הולך ל-B. זה מה שהמטריצה הראשונה עושה לו. אבל אחרי זה, הוא הולך מ-B ל-E. זה מה שהמטריצה השנייה עושה לו. אבל אני רוצה שהוא ילך ל-B בסוף. אז שוב אני מפעיל למטריצה הזאת, כדי שמ-E ילך שוב פעם ל-B. סבבה, הבנתי. פשוט, מה שבעצם עושה מטריצה מעבר. רוצים לזכור איזה... כי מה שאני רוצה להגיד זה, זה בשבילנו, מבינים? וזה כלי עזר בשבילנו. גם פה, אפשר היה להתחכם, ראש בקיר, לא ראש בקיר, לעבוד עם הבסיס B, איכשהו. זה בסדר, כמו שגם עניתי עכשיו לפני השיעור בקבוצה, לקבל פה את הגרעין לפי הקורדינטות של B, ואז לפרק אותו. חרם, בסדר? רוצים למצוא את, אני ממלצתי בחום, אני שוב חוזר על ההמלצה, להרחיב את T, למצוא את המפורשות, מילים אחרות, לפי בסיסים סטנדרטיים. אז זה יהיה עזר, מטריצות מעבר. יכול להיות שהשאלה עצמה ספציפית רוצה הכי, תמצא לא לפי סטנדרט, תמצא את T מ-B ל-E, מ-E ל-B, מ-B ל-C. אני אכפיל, אשמח מה נתון לי, ומה אני רוצה? במטריצות מעבר מתאימות, כמה שצריך, שתהיה אותה אחת, משני זה B, מצד אחד. זה בשבילי. יש שאלה על השאלה שעשינו? כן, כשמצאנו את ה-KRT, אז סתם דוגמה, אם היינו שמים במטריצה את ה... את ה... מה שיצא, את ה... את ה-2x פלוס 2z וכל זה. בדיוק. והיינו מדרגים, היינו נשארים עם... עם שורה אחת של 1-0-1, שזה מתאים ל-x פלוס z. ולמעשה מרחב הפתרונות הוא המרחב של התמונה. מרחב הפתרונות? מה, של אותה מטריצה? כן. מה, לא, מה שאתה אומר לי זה מטריצה שמייצגת את המשוואות של הגרעין, אתה פותר אותה, אתה מוצא את הגרעין. פשוט לא עם משוואות, כאילו, אלא כ... אני נשאר עם 1-0-1, שזה שלי. כאילו המשוואה. אני נשאר עם 1-0-1, כאילו, שזה זה המשוואה של, כאילו, שמייצגת את ה-KRT. השאלה אם יש איזושהי משמעות למרחב הפתרונות, כאילו, של אותה הזה, של אותה מטריצה. מרחב הפתרונות... הכוונה היא שהמטריצה הזו מייצגת מערכת הומוגנית? כן. אז שוב, זה בדיוק הגרעין. כי אם אתה אומר לי 1, 0, 1, אני מתרגם את זה למשוואה, x ו-z שווה 0, זה הגרעין, אני פותר אותה. אני אקבל את הגרעין, פשוט מוצג כאיבר כללי, ולא כמערכת משוואות. אבל מרחב הפתרונות זה משהו אחר. אז השאלה נובעת מתוך ה... משפט הממדים, נכון? שכאילו הממד של KRT ועוד הממד של האימג' העדים של האימג'. אז כאילו, אז חשבתי שאולי זה קשור לזה, שכאילו אולי מרחב הפתרונות זה כאילו המשלים שלה. אז שוב, אולי אני לא מבין למה אתה קורא מרחב הפתרונות. מרחב הפתרונות זה שנגיד האחד, בתוך המטריצה של שנותרתי עם שורה של 1-0-1, אני אשאר עם שתי איברים פותחים, שני נעלמים כאילו, והם ייתנו לי... זו, אז זה יהיה הגרעין. אז שוב, זה יהיה הגרעין. זה יפרוס את הגרעין? זאת אומרת, הגרעין פה הוא בעצם מרחב 2? הוא ממד 2, כן. הוא ממד 2? אנחנו פשוט פותרים את המשוואות. בוא נגיד, שלישוב המשוואה הזאת לא צריך מטריצה, נכון? x שווה מינוס z, y חופשי, אז לא יודע, t, s, מינוס t, משהו כזה. זה הפתרונות פה. אוקיי, אז איך הייתי מוצא את המרחב של... איך הייתי מוצא את המרחב של התמונה הרגע, שכאילו יש לי blackout קצת? אז התמונה, שוב, היא נתונה פה. כשדיברנו על תמונה, אמרנו שיש דרכים לעשות את זה. או לקחת את החמוד הזה, לפרק אותו לפי הסקלרים, יעני 2x, x, 2x, פלוס 2z, z, 2z, להוציא אותם החוצה וכן הלאה. או לומר שהתמונה נפרסת על ידי תמונות של עברי הבסיס. וזה בעצם מה שאפשר לי... להגיד ישר שתמונה היא הדבר הזה. כי התמונות פה של עברי בסיס הן כולן 2-1-2. התמונה נפרסת על ידי התמונות של עברי בסיס, אז אנחנו מקבלים פה שהיא ישר ספן של 2-1-2. כן, הטענה אולי היא כזאת. שוב, דברים כולם כמובן דיברנו עליהם, אבל אולי נזכיר בכל זאת, אם יש לכם B, שזה V1, עד VN בסיס, אז התמונה
נפרסת על ידי התמונות שלו. זה לא אומר שהן בטל, כן? יכול להיות שכולם הולכות לאפס ונגמר, אבל בתיאוריה... דרך, לא, דרך ה... אתה יכול לחזור איך, איך זה דרך ההרחבה שעשינו? אז שוב, כאילו, דרך נוספת היא לפי ממש ההגדרה. מה זה תמונות? זה כל הוקטורים בצורה הזאת, נכון? כאילו, תמונה זה כל ה-T של XYZ, לפי ההגדרה הירשה. אם אנחנו פה, עוד יום, בוא נמצא את אימג' של T. אף אחד לא מת לא תרגול. עדיין, כן, תפתיעו אותי. נמצא את... נו, תשום באנגלית, מה יש לך? עושה את הקונטרול, הייתי על מחשב אחר. אני לא יודע, משהו כאילו נייח, שהקונטרול שלו הוא לא הכי משמאל, יש שם איזה F, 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 4, לא יודע. מחשב של גיימרים, אני לא יודע, משהו כזה. אז טיפה, תודה שאני מתרגל חזרה לקונטרול. נמצא את התמונה של T. לפי ההגדרה היבשה ביותר של תמונה, לא לפי המשפט שהזכרתי מלמטה, שגם הוא די עובר אותו דבר, זה פשוט כל הווקטורים מהצורה XYZ, T של XYZ. כש-XYZ שייך לתחום שלי, פה זה R3, כן. אין לי כל חשוב לזה. עכשיו אני יודע מה זה T של XYZ פה. וואלה, וזה היה טפיים מצאתי אותו, זה החצי תרגיל, שאני שוב. ממליץ בחום לה כן לעשות את זה, אני חושב שזה שווה את הזמן שזה לוקח. Yeah, זה T של XYZ. שני X ועוד שני Z, X ועוד Z, וכן הלאה עכשיו. איך אני מוצא מפה את התמונה? אז תמונה כבר נתונה לי כאיבר כללי, מה שאולי חסר לי זה ספן, נכון? אז אני אוהב לקרוא לזה, בוא נפרק לפי הסקלרים, יעני. בוא נשים וקטור בנפרד של X, ובואו נשים וקטור בנפרד של Z, אני עושה את זה בעריכות, אני לא ממהר. יש לי פה שני XX, שני X פלאס, שני Z, Z, שני Z, ואני יכול, הגיע הזמן לרדת שורה, אני חושב, נכון? להוציא פה את ה-X ואת ה-Z החוצה. וכאן יהיה לי 2, 1, 2 כפול X, וכאן יהיה לי Z כפול 2, 1, 2. וואלה, לפי ההגדרה של מרחב נפרס, אם זה סקלר כפול 2, 1, 2, ועוד סקלר כפול 2, 1, 2, זה פשוט ספן של 2, 1, 2. וכמו שכבר דיברנו בגרעין בתמונה, לא זוכר איזה מספר, איזה תרגול זה, אפשר להסתכל... יש במודל את הנושאים שלהם, נכון? אפשר לראות מה הנושא במודל. אין במציאה של גרעין ותמונה, אין שום דבר חדש ביחס לקורס הקודם, לא שונה אם זה גינארית 1 או 1 ב', חוץ מההגדרה שלהם. ברגע שרשמתי את ההגדרה של תמונה, התהליך שאני עושה זה לעבור ממרחב שמוצג באמצעות איבר כללי, למרחב שמוצג כספן. ברגע שאני רושם את ההגדרה של גרעין, התהליך שאנחנו עושים, פה לא עשינו קישוב, לא רצו, זה לפתור את המשוואות, למצוא איבר כללי, וממנו לעבור לספן. המשחק הזה של לעבור בין הצגות שונות של מרחבים וקטוריים, זה לא הקורס הזה. זה כבר היה בקורס הקודם, ניתן משוואות, למצוא איבר כללי, ניתן איבר כללי, למצוא משוואות, וכן הלאה. ברגע שאני רושם את ההגדרה של כל, חזרתי אחורה, אבל בזמן, הקורס הקודם. כנה לגבי אימג' כמובן. תודה. בכיף. יש שאלות נוספות, חברים, מה שעשינו פה? שאלות אחרות? למישהו? רגע, מי ששולח בפרטי, שנייה, שנייה. ילד, יש לי שתי שאלות, כמו זה. שאלה ראשונה, מתי עדיף להציב בשורות מטריצה ומתי בעמודות? אז זה שאלה גדולה, שאלה גדולה מאוד. שאלה גדולה שאלת בני, מה שנקרא. יש לי האמת סרטון בפלייס של חולון, שנקרא, ובשורות ובעמודות מה הדיבור, או משהו כזה. הנקודה היא שלפעמים אפשר לעשות רק לשים בשורות, רק לשים בעמודות, ולפעמים אפשר גם את שניהם. אני אישית, אם אפשר את שניהם, מעדיף לשים בשורות. כן, אני נוטים להתייחס לנוסח של השאלה, זה אליי בפרטי, אז אתם לא רואים. אני שוב אומר, מתי עדיף להציב בשורות, מתי עדיף בעמודות. אם באמת אפשר לעשות את שני הדברים, כלומר להציב בשורות או בעמודות, אז אני מעדיף שורות. אולי כדאי שאני אומר קודם דוגמה למתי אי אפשר להציב איך שבא לי.
למשל, מטריצה מייצגת. מה שעשינו, אני אחזיר חזרה אל הליקס, אני אשתף את המקומות על המסך שלי, רק כדי שיהיה לי דוגמה. לא, זה ה... אם אני רוצה למצוא מטריצה מייצגת, לפי התמונות של בסיסים, לפי ההגדרה אני שם אותם בעמודות. אני לא יכול לשים שורות. אם אני רוצה למצוא מטריצת מעבר, אני שם את הוקטורים של הבסיס בעמודות, אני חייב. אני לא יכול לשים בשורות. יש דברים שאני חייב לשים בדרך מסוימת. לא נזכור את כל שני הקורסים שלמדנו, כי רוב בעצם שלב אחרי המרוכבים או אפילו לפני, כל הקורס נהיה לשים מטריצת ברגע. יש דברים שחייבים בדרך אחת. אבל יש דברים שאפשר לעשות בשתי הדרכים, אני אישית מעדיף בשורות, זה לא מחויב במציאות. למשל, הדוגמה שאני מאוד אוהב, באמת על זה, עולה על זה. מה שחוזר על עצמו הרבה, זה לבדוק האם וקטורים הם בטל. וכשר אחד יותר, האם הם בסיס. אפשר לשים בשורות ולראות האם יש שורה שמתאפסת. אפשר לשים בעמודות ולראות האם יש משתנה חופשי. למה אני מעדיף בשורות? כי א' אנחנו רוגלים דרג שורות. ב', אם אני רוצה למצוא בסיס, כן, בעצם לסנן לבטל, לקחת מה שנשאר, אז בשורות אני יכול להישאר עם מה שסיימתי בו אחרי הדירוג, והעמודות חייב לחזור אחורה לעמודות מקוריות. לזכור, רגע, הוקטור הזה שייך לעמודה הזאת, איפה הגעתי, איפה לא הגעתי. זה בקטנה, ממש בקטנה. כן, תורמים עמודות, לכו איתם עד הסוף, לכו ימש לכם, אי דבר שוב, מי שאתם. אני מעדיף עם השאר השורות, אני ככה רגיל. אבל חשוב, באמת, יש לנו הרבה דברים בקורס הזה, שגם זלגים עוד מהקורס הקודם. כבר אמרנו לא מעט פעמים בעבר, לא קוראים לזה סתם לינארי 2. זה הקורס, לא כזה קשור אליו, לא קוראים לו בשם אחר. אבל בכיוון שהוא קשור אליו קשר הדוק, זו אחד וזה 2. וצריך, כאילו, אני לא עושה עכשיו סקירה מחדש של כל הסיטואציות, ומה אפשר לעשות בין בעמודות ומה אפשר לעשות בשורות. אם אתם מתקנים סיטואציה, כמו הדוגמה שהבאתי של לבדוק בטל, שבה אפשר שורות ועמודות, חייבת שאלה מה עדיף, אז מה עדיף כלום. אני חושב שפשוט לי טיפה יותר נוח שורות, אבל זה באמת נראה של כל אחד מה שהוא אוהב. אז זו שאלה ראשונה שאלו בצ'אט, רגע, שאלה שנייה בצ'אט. בהרחבה ליניארית, באיזה מקרים צריך להסביר לגבי השלמת קבוצה לבטל, במקרה ויצא שיש את סוף טל עבור משתנה מסוים. שוב, סתובי בשאלה, אם רוצים מכם למצוא טרנספורמציה שעושה ככה, או להראות שקיימת טרנספורמציה שעושה ככה, ולא רק להגיד שקיימת טרנספורמציה לפי המשפט, אז כמו שכבר שאלו בעצם שאלה דומה מקודם, לא זוכר מי שאלה, מתעצל, אז צריך לרשום את הטרנספורמציה מפורשות. אם מספיק רק להגיד יש או אין, כמו שבדרך כלל יש בשאלה בסעיף הראשון שלה, אינבר שאלה מקודם, כמו שראינו לא מעט בתרגולים 11, אולי גם 9, אני כבר לא זוכר את זה, גם 9 את מצא. אז צריך להסתפק במה שאתנו לי, פשוט הנה. יש זה בסיס, יש זה לא בסיס, אבל זה כן שומר על הצירוף הליניארי. אם רוצים דברים שיותר מתקדמים, אז להראות שקיימת משהו, שהתמונה, כמו ששאלו, ממה שתמונה הוא משהו מסוים. אז כדאי, יש עוד מפורשות מה אנחנו עושים. כן, היה שאלה. אתה מעדיף בטל, כמו פעם, כאילו, כמו שאנחנו עושים בדרך כלל, או אם הדטרמיננטה? כי ברוב השאלות... זה מה שאלת גם הפרטי. אני חסיד של הגישה שאומרת שלא צריך להיצמד לשיטה אחת, אלא להתייחס אליהם כאל כלים בארגז הכלים שלנו. אתה לוקח מברג, שם עליו ראש איזה פיליפס, הוא מבריג, אבל הוא לא מתאים עד הסוף. אם תחליף לראש טיפה יותר גדול, טיפה יותר קטן, הוא יבריג יותר חלק. לפעמים אתה בונה ארון מאיקאה, יש מדרגים, יש ברגים קטנים, ברגים גדולים, צריך ראשים שונים למבריג. אנחנו צריכים משהו כזה שיהיה לנו בראש. אם אני רוצה לבדוק בטל, לפי דירוג, ולפי ממש ההגדרה של צירוף ליניארי שווה 0, ולפי דטרמיננטה שווה 0 כן או לא, וכמו דברים שראינו, כדאי אולי צריך את המשחק הכפול הזה. אני חושב שזה דברים שגם יצאנו לעשות בתרגול. למשל, מטריצה 3x3. צריך לדרג אותה לראות אם משהו מתאפס או לא מתאפס. אז את העמודה הראשונה דירגתי, אני עשיתי שני איברים מתחת למוביל שיהיו 0, אבל את הריבוע הקטן שנשאר עשיתי דטרמיננטה, ולא המשכתי לדרג אותו. אז כבר היה עם K ו-K בריבוע, משהו מסריח לדרג. אני צריך חלק ב-K בלגן.
המקום שלנו משפיע של שתי הדברים, ושוב יותר מזה, תמיד מול העיניים שלנו, ולדעת לקפוץ בין השיטות, זה לא סיפור כמו שזה אולי נשמע, כן? שוב, דברים שבאמת כבר עשינו בתרגולים, ספציפית השאלה של איך אני רוצה לבדוק בתל. אתה רוצה לדרג ולראות שאין שורה שמתאפסת, אתה רוצה לבדוק שדטרמיננטה היא לא אפס. וואלה, מה שנוח לי. אני יכול להחליט שאני מתחיל לדרג, ועובר באמצע לדטרמיננטה. אני יכול להחליט שאני מחשב לדטרמיננטה, אבל תוך כדי בדטרמיננטה, כדי שיהיה יותר קל חשב אותה, אני עושה דירוג. כי נדע איך דירוג משפיע לדטרמיננטה, על זה תרגול בפני עצמו. אני לא אוהב להצמד לשיטה אחת, אם אפשר לבחור, אפשר להשתמש ביותר מהן. אני כמובן אומר לכם, יכול להגיד לכם מה אני יוצא לי לעשות יותר, או מה אני מעדיף, כן? אמרתי לכם, אם זה שורות עמודות ויש לי בחירה, אני מעדיף שורות. יש לי שאלה על טרנספורמציה, אני אעדיף להרחיב ולמצוא אותה, אני גם צריך טיפה יותר זמן. אז זה, רק, אתם יודעים, כל אחד זה הטעם האישי שלו. תמיד כדאי לשנות את כל הדברים, ואם צריך לשנות משהו אחד, להכניס באמצע למשהו אחר, או לבחור מלכתחילה מה שאני אפשר לעשות. אני צריך לדעת קודם כל שאני יכול לעשות את הבחירה הזאת ולבחור מה שבא לי. בטח, אני גם מצפה מכם לדעת מתי שיטה א' תהיה עדיפה על שיטה ב' ולאט. שאלו איזושהי שאלה בפרטים, תוכל לפתור את זה בבקשה, משהו שאני אוריד, בוא נראה אם זה יוריד לי. זאת אומרת שאת עושה בעיות. תשמעו על הדסקטופ, תשמעו עכשיו לא נכון. רגע שנייה. Libraries, פיצ'רס, אוקיי, עכשיו בוא נפתח את זה. לא פותח את זה, שנייה. רגע, רגע, רגע. איך אני אמצא את זה? מחשב זה? תמונות? כן, יפה. ובואו נשתף לכם את המסך, שכולנו נוכל לחזות ביופי הזה. נתוני המטריצה. איך זה בצד? זה בצייר? כל הכבוד. נתונה המטריצה הבאה. תראו מי מהטענות הבאות היא הטענה הנכונה. A הפיכה, אם למדת את פתרון שונה מ-0, אני זוכר שעשינו שאלה דומה, באמת באחד התרגולים הראשונים שעסקו מהמחיקת הפיכות. הרעיון הוא שתכלס רוב הסעיפים אומרים את אותו הדבר. סעיף א' שואל מפורשות, הכי פתוח שיש, האם המטריצה הפיכה? נבורא לו ערכים המטריצה הפיכה. עכשיו ב' שואלים האם למערכת A כפול X שווה 0, מערכת הומוגנית, יש פתרון שונה מ-0. מתי יש למערכת כזאת פתרון שונה מ-0, לא פתרון טריוויאלי? כשיש שורת אפסים שהמטריצה היא לא הפיכה. אז גם ב' שואל אותו דבר כמו א', נכון? אם יש פתרון שונה מ-0, אם המטריצה לא הפיכה, אז בהכרח K שווה 1. מה אומר ג' אם B הפיכה וגם A כפול B הפיכה, אז. אבל אנחנו יודעים, אם הכפלה של מטריצות היא הפיכה, אז גם כל אחת בנפרד היא הפיכה. יעני להגיד A כפול B הפיכה זה להגיד A הפיכה. בדיוק כמו א', בדיוק כמו ב'. ד', שורות המטריצות תלויות ליניארית. אנחנו יודעים שהשורות הן תלויות ליניארית, אם ורק אם המטריצה לא הפיכה. זה שוב פעם כמו ב'. ומה אומר סעיף A? סעיף A אומר, אם הרנק, מספר השורות שלא מתאפסות, כשמדרגים קטן מ-3, אז K שווה 1. אבל אם מתאפסות שורות כשלא מדרגים, המטריצה לא הפיכה. וואלה, כל הסעיפים אומרים פחות או יותר אותו דבר. כל הסעיפים מדברים על האם המטריצה הפיכה או לא. עכשיו, אני לא רוצה סתם להגיד, אבל מהאמריקאיות של השאלה, הסעיפים א', אם אולי פספסתי, תקנו אותי ואני פספס, א', ב', ד' וה', אומרים אותו דבר. המטריצה מפיכה, אם ורק אם K שונה מ-1, אם בא לכם את הקונטרפוזיטיב, אז המטריצה לא הפיכה, אם ורק אם K שווה 1.
ג' אומר שהמטריצה ההפיכה עם K זה לא 1 ולא מינוס 1.5. מהאמריקאיות של השאלה, אתה יודע שיש תשובה אחת נכונה, אז היא חייבת להיות ג' כי א', ב', ד' ו-ה' אומרות אותו דבר. זה יכול להיות שיש 4 תשובות נכונות. זה שוב, אני משתמש פה בידע שלי על מה זה אומר שמטריצה היא הפיכה. ואני מבין שבעצם כל הסעיפים אומרים במילים אחרות, זה בעצם כל הקטע של השאלה, המטריצה A היא הפיכה. עכשיו אני יכול כמובן ללכת פה לפי המפורט הגדרה, לבחור דרך אחת שבה אני אבדוק האם המטריצה הפיכה, וכמובן שצריך ביניהם, לעשות טיפה דירוג, לעשות טיפה דטרמיננטה, לעשות גם וגם, ולבדוק האם המטריצה שלנו הפיכה עבור הערכים באמת של 1 ומינוס 1.5. אז שימו לב, השאלה האמריקאית הזאת, אפשר עם ידע על מה זו מטריצה הפיכה, שוב ידע שאני חושב שבאמת צריך להיות לכם, ועובדה ששאלה האמריקאית, למצוא תשובה נכונה. לא יכול להיות שזה א', ב', ד', או ה', כי הן כולן אומרות אותו דבר, ויש רק תשובה אחת נכונה. אפשר בשביל הספורט, מה שנקרא, לפתור את זה במרכאות בדרך הישרה, כן, לא לעקוף, ולהתחכם עם האמריקאיות, פשוט לבדוק האם היא הפיכה או לא. רוצים שנעשה את זה בכל זאת, מישהו ש... אלא, אתה מתחיל את התרגיל הזה בהתחלה. לא, אמרתי, אני זוכר, התרגיל הזה לא יודע אם זה ספציפית, כן? כי בוא נגיד, יש, הקורס שלנו, הוא נראה לי אחד היחידים שנלמד בכל הסמסטרים, כולל קיץ, נכון? אז יש לו הרבה מבחנים, ויכול להיות שזה היה משהו, אותיות או מספרים טיפה שונים, וזאת אומרת, אני זוכר משהו דומה, זה ממש אותו אחד, זה בכלל לבריאות. ושוב, אני לא זוכר איך פתרנו אז אותו אחד, אני מאמין שגם אז דיברנו על האמריקאיות של השאלה, ובכל זאת, אם היה זמן גם פתרנו בדרך הישר, ובדקנו שהטרמינטה שלה היא לא אפס, או שהשורות הן בטל, או מה שלא בחרנו שם. אתה זוכר איזה תרגול זה בשלוף? וואלה, אני נראה לי זה 4 או 5, משהו כזה. טוב. זהו, גם אני יכולתי... 5? יכול להיות, כן, שכאילו יש לנו את השאלה הזאת לדטרמיננטות, למרות שהפיכה כבר דיברנו על זה לפני. אפשר לרפרף עליהם, אבל נראה לי בשלב הזה, מתחם מחר, להתחיל להסתכל לסרטונים, גם אם רצים את זה במהירות של כפול 16, קצת מיותר, ולא כל אחד איזשהו לומד. שוב, אני חוזר לשאלה, מישהו מעוניין שלא יתבייש, נפתור את זה, כאילו נעשה לדטרמיננט או משהו, ונבדוק מתי זה שונה מאפס, או... אתה יכול רק להסביר את ב', סליחה, אני יודע שזו שאלה קצת דפוקה, אבל אתה יכול רק להגיד שוב את ב'. אין שאלות דפוקות, שוב. מה זה אומר שלמערכת יש פתרון שונה מאפס? כן, לא רק הפתרון הטריוויאלי. זה אומר שיש אינסוף פתרונות, נכון? מה ש... A מטריצה כפול X, שאני מניח X מייצג פה וקטור. X זה כאילו הנעלמים, X, Y, Z, כן? זה כבר הנעלמים. פתרון שונה מאפס, הכוונה היא שיוצא לך ש-X, Y ו-Z לא כולם ממפסים. נכון, אתה מכפיל את זה ב-A, אתה מקבל 0. זה אומר שיש, ו-0, 0, 0, ברור שהוא גם פתרון, נכון? כי למערכת הומוגנית, תמיד יש פתרון, X הוקטור שווה ל-0, פתרון טריוויאלי קראנו לו בקורס הקודם, או קודם קודם, מי שעשה 1א. אם יש לי פתרון שונה מ-0, זה אומר שיש אינסוף פתרונות. כי יש כבר שניים, אין לי רק שניים, פעל מערכת ליניארית, נכון, זה או אחד או אינסוף, או כלום כמובן. אלעד, מצאתי לך את זה, רשמתי להם איזה שם בצ'אט. אחלה, מי שזה שיסתכל. מה שאני אומר... אפשר לפתור את זה? אפשר פשוט להציב אחד ולראות אם יתקבל... מצא רדה, בתרגול 5, רשמתי לך בצ'אט, תקלי, זה מתחיל שם בשעה. סבבה. אלעד, נכון, אפשר פשוט להציב 9-1, לראות שהם יתקבל את שורת אפסים, ואז להבין אם זה נכון או לא, זהו. כן, כן, זה גם מה שרציתי לומר, אבל שנייה, באמת אני אסביר את ב', וזו הערה טובה מאוד. התחלתי לומר שוב, ב' אומר בעצם שלמערכת יש אינסוף פתרונות, כי יש עוד אחד שהוא לא אפס. ואין כזה רק שניים אצלנו. לא אחד, לא אינסוף. נכון, זה מערכת ליניארית, היא מאוד נחמדה בהקשר הזה. עכשיו, אם יש אינסוף פתרונות, אז יש משתנה חופשי, אז השורות לא בטל, אז היא לא הפיכה. אפשר להגיד את זה בעוד דרכים. אם נדרג, תהיה שורה שמתאפסת. מספר השורות שלא מתאפסות, יעני הרנק, הוא קטן מ-3. זה כל מה שהסעיפים
עושים פה בשאלה. עכשיו, ולגבי הערה טובה שאמרו, תשמע, אתה לא חייב, כאילו, תכלס שאלו אותך רק על שני ערכים, בסך הכל. על אחד ועל מינוס אחד וחצי. אתה יכול לקחת את המטריצה, להציב בה את שני הערכים האלה, כלומר, אם כבד עליך לעשות דירוג או דטרמיננטה עם K, תציב את שני הערכים הספציפיים, תבדוק אותם, כי זה מספיק. אם לא, פתרתי את השאלה, זה לא, בכלל לא שמתי לב, עד שלא הערת את זה עכשיו בתשומת ליבי, לא שמתי לב שיש פה חלק שלא עד הסוף יושב לי, שזה המשמעות של המשפט הזה ש, שמטריצה כפול וקטור נותנת אפס, והפתרון שונה מאפס, זה גם אומר, זה פשוט לא ישב לי, סלש יושב לי, בדיוק למה זה גם אומר בהכרח שהיא גם הפיכה. אי הפיכה זה אומר שהדטרמיננטה שלו לא אפס, שאין שורות אפסים, אוקיי. לא הבנתי, אמרת את זה בטון שאתה רוצה שנגיד עכשיו משהו, אני לא יודע מה להגיד. כן, אמרתי את זה בטון שאני רוצה שתמשיך אותי, וציפיתי שמההסבר אני כאילו זה יישב לי אותו. איי הפיכה, אז הדטרמיננטה שונה מאפס. אז השורות בטל. אז הרנק הוא הממד, פה זה שלוש. אז למערכת ההומוגנית יש רק פתרון יחיד. אז לכל מערכת AX שווה B יש פתרון יחיד. זה הקטע של מטריצה ההפיכה. אז הצורה המדורגת שלה היא I, אז העמודות בטל, אז השורות פורסות, אז העמודות פורסות, אז אפשר להביא בו באמת. זהו. בלי להגזים, אני יכול לרשום 25 תנאים. לא, אמרת כבר את הזה. זה אומר שכפל בווקטור, אם הוא נותן 0, זה אומר שבהכרח יש עוד שורה שמתאפסת, תודה, זה הכל. עכשיו אני אומר, אירו מקודם, תשמע, גם אם אנחנו רוצים, לא שמנו לב לזה שכל הסעיפים חוץ מג' אומרים אותו דבר, ואנחנו רוצים לפתור דוח. אני לא באמת חייב למצוא את הטרמיננטה עם K כללי, או לדרג עם K כללי, שזה לא מעין. אני יכול להציב רק את הערכים ששאלו עליהם בסעיפים. רק את K שווה 1 ואת K שווה מינוס 1.5. ואז כאילו שתי מטריצות עם מספרים. שוואלה זה משהו שאפילו המחשבון, שוב אמרתי לכם בזמנו, שדיברנו על טרמיננטות, לטרמיננטה 3-3 המחשבון אמור לדעת לעשות. איך הוא עושה את זה, איזה מחשבון יודע ואיך לעשות, זה כבר נפגם בינתי. אבל גם מחשבונים די פשוטים, 3-3, אמורים לדעת לחשב את טרמיננטה, אבל אנחנו גם אמורים לדעת לעשות את זה. אני אומר, עם K, זה טיפה מעצבן. אולי אצל אפילו טעות K בשלישית, גם דרג עם K זה לא נעים. אבל אם אני באמת מבין שמספיק לי, בגלל ששאלה היא שוב, שואלת רק על שווה 1 ומינוס 1.5, להציב את שניהם זה גם פשט את השאלה, לא כמו להבין שכל הסעיפים אומרים אותו דבר חוץ מג'. אבל כן, לעומת דרך הישר של לחשב טרמיננטה או לדרג ולבדוק בטל, עם קי כללי. יש עוד שאלות על השאלה הזו, חברים? מה שמבלבל פה זה כאילו שאין לך שום נתון על A, B, וזו התשובה הנכונה. כאילו, אם אתה מסתכל על ג'. כן, אני אומר, B פה כאילו לא... גם אם לא היו אומרים ש-B מטריצה הפיכה. היו אומרים רק, אם A, B מטריצה הפיכה, אז. אוטומט, זה משהו שכבר גם אמרנו בתרגול, מסתם גם בהרצאה, אם מכפלה היא הפיכה, אז כל אחת היא הפיכה בנפרד. שזה... יכול להזכיר את זה, כאילו, זה הדבר היחיד שאני יכול לדעת, יש כאילו הפיכה כפול הפיכה היא הפיכה. אבל גם הפוך נכון. אם A כפול B היא הפיכה, אתה יודע שגם A וגם B הן הפיכות. כמובן, אם הן ריבועיות, אם הן לא ריבועיות, אז לא, המתנה הפיכה לא רלוונטית. אבל כן, זה תכונה חזקה של הפיכה. אם המכפלה היא הפיכה, אז גם כל אחת בנפרד היא הפיכה. זה בדרך כלל לא עובד, סתם אני אומר, הדוגמה שחושבים אוהבים. אם מכפלה של דברים היא אפס, אז אחד מהם הוא אפס. אז זה לא אומר ששניהם אפס. כן, אבל הפיכה כפול לא הפיכה, היא לא הפיכה, נכון? בהכרח בדיוק, זה בהכרח יהיה לא הפיכה. לא משנה הצדדים, כאילו תמיד אני יודע ש... לא משנה. כי A כפול B זה הפיכה, אם ורק אם, גם A הפיכה וגם B הפיכה. שוב, תחת המחקת המחקת. רק דבר אחד, כאילו, לא הפיכה כפול לא הפיכה, אנחנו לא יודעים עליה כלום. לא, שוב, לא הפיכה כפול לא הפיכה, זה בהכרח לא הפיכה. אוקיי. שוב, המכפלה הפיכה, אם ורק אם, רק במקרה אחד, שבו שתיהן הפיכות. הבנתי, סבבה, תודה. אני שוב מסייג את מה שאני אומר, אם אתם יודעים שהן ריבועיות. אם לא ריבועיות, אתם יודעים, אפשר לקחת מטריצה 2 על 3, עם 3 על 2, לקבל 2 על 2, שהיא כן הפיכה, איכשהו. אבל 3 על 2, 2 על 6 על 3, המילה הפיכה לא רלוונטית, כי הן לא ריבועיות. אבל פה בשאלה, אני רואה שהיא ריבועית,
אין לי איפה להיכנס לפינות האלה. אז זה חשוב לזכור, חשוב. יש דברים יותר חשובים אולי בקורס, כן? לדעת, לבדוק מתי יש טרנספורמציה בשאלה 2, זה יותר חשוב. אבל כן, נקודה חשובה על מטריצות הפיכות, המכפלה, ההפיכה, אם ורק אם, המקרה היחיד הוא, ששתיהן הפיכות. יש עוד שאלות על השאלה הזו, חברים? אוקיי, בואו נפסיק. יש למישהו שאלות נוספות? מישהו שאלה שאתה רוצה לפתור? יש לי שאלה בתיאוריה. כאילו בגבוה כזה. אם מביאים לך, זה בדרך כלל, לא, כאילו, אתה יודע, זה לא קונקרטי עכשיו. אם מביאים לך בי, מביאים לך נתון, בשאלות האלה של האם אז, אם אז, אז אומרים לך שבי היא הפיכה, סבבה? ונניח כל הטרנספורמציה הליניארית זה TA שווה ל-AB. ואז אומרים לך, טוב, תוכיח ש-T חד-חד ערכית, או איזומורפיזם, זה פחות רלוונטי. מה אתה כל הזמן מנסה? מנסה קודם כל לכפול ב-B מינוס 1, או משחק עם הדטרמיננטות, או קודם כל משחק עם התנאי? לא הסברתי את עצמי טוב. אני שוב, כמו השאלה דומה שאתם קודם עם ה-A, B, טרנספוז, B, A, טרנספוז, אני קודם כל מנסה לפשט את הנתון ואת מה שאני רוצה להוכיח. בשאלות האלה, כשהטרנספורמציה עובדת על מטריצות, דיברנו על זה, אני לא יכול באמת להשתמש במטריצה מייצגת או משהו כזה, זה יהיה מאוד לא נוח. כי המטריצה המייצגת היא תכלס מאוד גדולה. אם המטריצות הן מגודל 3-3, אז זה כאילו... בדיוק, 9-9, אני לא רוצה לעבוד דברים כאלה, בטח שזה גם שאלות במובן כללי, ב-MNR, לא ב-M3 או M2. אני פשוט אנסה לעבוד לפי ההגדרות, היבשות יותר. לבדוק האם, למשל, חד-חד ערכי, האם הגרעין הוא 0. לא, אני מבין, אבל אם נגיד, שוב, הכי פשוט, יש לך T של A שווה ל-AB, ליטרלי, זה הכל, A שווה כפול B, ואומרים לך B הפיכה, האם אתה יכול להסיק מפה ש-T אחד חד ערכי? עכשיו, אם תעשה, אם תשתמש בכלל הדטרמיננט, או תגיד, B הפיכה, אין בעיה, אז אני יודע ש-AB, אני צריך להשוות אותו ל-0, אז אני יודע שהדטרמיננטה של AB גם שווה ל-0, כי 0 שווה לדטרמיננטה של 0, ואז לפי כללי הדטרמיננטה תפצה ל-A כפול דטרמיננטה של B, דטרמיננטה של A כפול דטרמיננטה של B, B הפיכה היא לא 0, מותר לך לחלק בה, כי זה לא 0, ואז אתה מקבל שכל מי שחבר בגרעין, הוא כל מי שהדטרמיננטה שלו היא 0. לא, אבל עשית... אבל אם אתה משווה את ההפיכה, יוצא לך מטריצת יחידה, לא? איי. זהו, הדטרמיננטה... אלעד, אי אפשר להגיד שבגלל ש-B הפיכה, אז גם A-B כאילו הפיך? לא, פעם, שוב, כמו שאמרנו עכשיו, אם בי הפיכה... אתה שהכפל שלהם גם. אנחנו צריכים שגם A תהיה הפיכה. כדי שהמכפלה תהיה הפיכה, שתי המטריצות צריכות להיות הפיכות. אז לא עדיף לבדוק אם ה-A הפיכה ואז לא הוכיח את זה? שוב, אנחנו... ה-A הפיכה פה או לא הפיכה זה כבר לא רלוונטי, כי A עצמה היא עכשיו הוקטור הקטן והחמוד שאנחנו מכניסים פנימה לתוך המטריצה, כי אני לא יודע לשאול את זה ב-X. מה זה זה? תלך מפה. יש לנו T בין מרחב המטריצות ומרחב המטריצות, שמוגדרת על ידי הדבר הבא. T של A זה A כפול B. בדיוק. אומרים לך B הפיכה. עכשיו... עכשיו, בגלל ש... אני יודע איך לפתור את זה. אתה, בתחת, אתה פשוט... רוצים שתראה ש-T חד-חד ערכית, אז אתה מראה שהגרעין הוא 0, אתה פשוט כוסה AB שווה ל-0, ומכפיל משתי הצדדים מצד ימין ב-B מינוס 1. נכון, שמה טוב. נכון. אז אני ניסיתי לעשות את זה בהתחלה, השתמשתי בזה ש-B הפיכה, אז הדטרמיננטה שלה היא לא 0, אז אמרתי, יאללה, סבבה, AB שווה ל-F, AB דטרמיננטה שווה ל-0 דטרמיננטה, 0 דטרמיננטה זה 0. ואז הדטרמיננטה של A שווה 0. אבל מפה אתה כבר לא יכול לחזור אחורה. אתה לא יכול להגיד, לא? אז נדפקתי ויצא לי תשובה לא טובה. נכון, זו דרך לא טובה. אז שאלתי. הדטרמיננטה של מטריצה לא אומרת עליה את כל מה שאפשר להגיד. אז קודם כל אתה אומר, אתה מנסה קודם כל לכפול בהופכית, ורק אז מתחיל לשחק דטרמיננטות?
שוב, השאלה מה אנחנו רוצים לעשות, כן, פה אנחנו שואלים, האם T חד-חד ערכית, או הוכיחו ש-T חד ערכית, או תפריחו, לא יודע. הדטרמיננטות פחות יעזרו לי פה. כן, זה לא שאני רוצה לבדוק האם הטריצה מסוימת היא הפיכה או לא הפיכה או משהו כזה. אני ממש צריך לבדוק את הטרנספורמציה שעובדת על מטריצות, האם היא חד-חד ערכית, האם הגרעין שלה הוא אפס. דטרמיננטה שולחת מלא מטריצות לאפס, לא רק את אפס עצמה. זה כלי גס מדי. כן, בדיוק, בדיוק, סבבה. תודה. בכל אופן עלינו, אז התשובה היא כן, פשוט תכפילו ב-B מינוס 1, כמו שאמרו פה, כן, אני אסביר, אם אתם ממש רוצים, אז הטרנספורמציה ההופכית זה הטרנספורמציה שמכפילה ב-B מינוס 1. תעשו את הנחת אחרי השנייה, תקבלו כלום, זה ממש הופכית לפי הגדרה. מההפיכה, אז זה חד חד ערכית והיא על והיא הכל, נכון? מה זאת אומרת, טרנספורמציה הופכית? מה זה? לא הבנתי מה עשית עם הטרנספורמציה הופכית, סליחה. אני אומר, אם אנחנו עושים עכשיו T כפול T מינוס 1, כן, הרכבה שלהם, בשפת הבדידה אם רוצים, מקבלים את הזהות כאילו. תעשו את זה על A, תקבלו A, כי מה B ו-B מינוס 1 עושות אחת לשנייה? מבטלות אחת לשנייה. אני אומר, מה שרוצים לרשום את זה? אפשר לרשום מין משהו כזה. T, הרכבה, T מינוס 1. אפשר גם לסמן עם כפל אם רוצים, נכון? אז יש פה T של T מינוס 1 של A, וזה T של A, B מינוס 1. מה עושה T למטריצה כזאת? מכפילה אותה, מה זה מינוס 2? מכפילה אותה ב-B. מה זה מינוס 1 כפול B? זה אוכל אחד את השני, משאיר אותנו עם A. זה בדיוק הגדרה של הופכית, נכון? שאם אני עושה הרכבה שלהן, אז לא קורה כלום. בלגן ש-T עושה, ההופכית שלה מסדרת. אפשר כמובן לדקוף את זה באלף ואחת דרכים שונות, כמו שאמרו פה בעל פה, להראות שהגרעין הוא אפס, זה נותן לי חד חד ערכי. אפשר להראות שהתמונה... מה שעשית עכשיו מוכיח חד חד ערכיות? הוא מוכיח יותר מזה, הוא מוכיח שהיא הפיכה, שיש לה הופכית, שהיא איזומורפיזם. איזומורפיזם זה גם חד חד ערכי וגם על. ואיך מצאת אבל את ההופכית פה? לפי מה קבעת שזה A כפול B מינוס 1? קודם כל זה עובד, נכון? קודם כל זה נכון. נכון, אבל ידעת איך ראית. תשמע, אם הטרנספורמציה מכפילה ב-B, ואני רוצה את ההופכית שתיפטר מ-B, איך אני נפטר מ-B? אני מכפיל ב-B מינוס 1. בדיוק הפוך. לא סתם קוראים לזה הופכית. זה כאילו שיצא I ואז כאילו זה מתקזז? אהה. כן. וואי, לא ראיתי כאילו פשוט מישהו פה כאילו את התרגילים בפתרונות ככה, סבבה. אני אומר, סתם, במקרה הזה, אתם יודעים, זה לא כמו התרגיל שהיא, כאילו, אתם יכולים למחשב. התרגיל שעשינו פה, זה, אני אמצוא הופכי, ולא יודע אם זה הופיע, כן, זה בלגן. אבל פה, פשוט מכפיל ב-B, אז בואו נכפיל בהופכית שלה, ויתהלך. שוב, כמו שבר דיברנו, לא זוכר איזה מספר תרגול זה היה, ליזור מופיזן, 8 או 9, לא זוכר. אז תכלס, אם זה אותו מרחב בתחום בטווח, אז הפיכה ואיזומורפיזם וחד חד ערכי ועל, כולם באים ביחד, כולם אומרים אותו דבר. לכן אפשר לבחור באיזו דרך בא לנו לבדוק, למצוא את ההופכית, להראות שהגרעין הוא אפס, להראות שהתמונה שווה לכל הטווח, להראות שהתמונות הן בטל, אם זה וקטורים מפורשים, כן? אולי זה יותר נוח בשאלות במספר 2. בניגוד לשאלה מספר 1, שעובדת עם מטריצות, עם ממש וקטורים ככה R3, R2, R4 אולי בטעות, R2X, דברים יותר קטנים. כולם בעצם נסובים סביב אותו מקור. אלעד, אפשר שוב, איך הגעת לזה שה-T מינוס 1 היא כאילו... איך מצאת את ההופכי? אז שוב, מה T עושה? מכפילה ב-B, נכון? T מינוס 1 אמורה לסדר את הבלגן ש-T עשתה, להחזיר את A לעצמה. אז אם אני רוצה להיפטר מ-B, ומה אני אכפול? ב-B מינוס 1. שורה המתמטית האחרונה באמת מראה שהיא ההופכית. אם אני עושה הרכבה שלהם, רואה לא קורה כלום. נשאר עם A. זאת ההגדרה בעצם שמטריצה הופכית.
וגם של טרנספורמציה ליניארית הופכית, שפשוט מסדר את הבלגן, בדרך האות, שהטרנספורמציה שלנו עשתה. אוקיי, תודה. שאלו בפרטי שאלה, רק רציתי לוודא כי לא כתוב בדף פתיח, מותר לפתור את המבחן באייפד. אני חושב שכן. כן, מבחנים אחרים היה מותר, נכון? הרבה הגישו כזה PDF שנכתב לפני כן באייפד. אני לא רואה סיבה שלא. ליד, אפשר להביך איזה שאלה במרוכבים? כאילו, מהקורס שלנו או... כן, כן, כן. שאלה במבחן. אז כן, אתה רוצה לשתף מסך או... כן, תודה. לשתף? אתה יכול, יש לך את האופציה. תהיינה T ו-S, שתי טל מ-C מעל R לעצמו, שמוגדרות באופן הבא. S מכפילה ב-I, ו-T זה Z פחות Z צמוד חלקי שני I. אז I מתקיים, בלה בלה בלה. טוב, אני חושב שפה צריך פשוט לעבור את סעיף סעיף ולראות מה עובד, נכון? אי אפשר לפתור את זה בבת אחת כנראה. אז מה, כאילו, שאלה ספציפית על הפתרון, או שנעבור סעיפים באופן כללי? מה זה שנעשה בדיוק? איך אני אגיד לך בדיוק? אני כבר לא זוכר כבר איך כבר הסתבכתי איתה כבר, אז אני כבר נפלתי די בכל השאלה שם. שוב, זו שאלה פה, אתה יודע, זה נגיד לשאלה הקודמת האמריקאית שעשינו עם ההפיכה, לא הפיכה. פתרנו סעיפה, פתרנו את כולם. פה צריך לעבור סעיף סעיף ולראות מה עובד ומה לא עובד. למשל באלף, T בריבוע שווה 0. אז נבדוק, האם אני לוקח Z ועושה עליו את T, ועל מה שקיבלתי עושה שוב פעם את T, האם אני אקבל 0, כן או לא? אז פה למשל הם עשו את זה אחרת, לא עשו מפורשות, אלא אמרו בואו נבדוק האם T שולחת בסיס ל-0. אם היא שולחת בסיס ל-0, היא שולחת את כולם ל-0. אבל זה לא מה שהייתי עושה מלכתחילה. הייתי באמת בודק בסעיף א', אם T של Z יוצא לי Z פחות Z תמוד חלקי שני I. כשאני אעשה על זה שוב פעם את T, לאן בסך הכל T בריבוע, האם אני אקבל 0, כן או לא? אם התשובה נכונה היא 0, אז כנראה שכן. ואותו כנ"ל, עושה את S פעמיים, האם אני מקבל מינוס I, כלומר מינוס Z. אם זה לא היה נכון, הייתי עובר סעיף ב', T כפול S, האם זה שווה T? כאילו, כשיש לך את ה-T בריבוע ואת ה-S בריבוע, אתה פשוט מעדיף לעשות את זה כבר כאילו עוד פעם מההתחלה? כאילו, אתה טרנספורמציה... לא עושים את זה עם הצגות בכלל? אני, שוב, מה שיש פה בפתרון, לפחות מחלק הפתרון שאנחנו רואים במסך שמשותף, זה שהסתכלו על בסיס, ואמרו, תראה, אם על בסיס הטרנספורמציות שוות, אז הן גם שוות תמיד, שזה כמובן טענה נכונה. פה זה טרנספורמציה, העתקה, יש פה בלגן במושגים, כמו שיש אצלי בראש בדרך כלל. אז פה למשל, בחלק הראשון של התשובה, אומרים שאם אנחנו עושים את T על בסיס של C, הבסיס הסטנדרטי זה 1 ו-I, החלק הממשי והחלק המדומה, T בריבוע שולחת את שניהם ל-0. אז וואלה, אם היא שולחת את הבסיס ל-0, היא תשלח את כולם ל-0. כלומר, T בריבוע ממש שווה ל-0. אני אומר, זה לא מה הדרך שבה הייתי בוחר מלכתחילה. אני הייתי בוחר ממש להראות ש-T בריבוע... אז זאת הסיבה שביקשתי לך, אם תוכל, אבל... כי הפתרון שם לא כל כך מסתדר לי בראש מבחינת. אז אני אומר, אז לא חייבים. אני אין דבר, זה יותר מזה, לא רק שלא חייבים. זה גם מה שאני אישית לא הייתי בוחר לעשות בפעם הראשונה. אני הייתי בוחר לעשות את T בריבוע של איבר Z ממש, לראות שיוצא 0. ולא לראות שכל הבסיס, כל בסיס מסוים נשלח ל-0 או משהו כזה. בוא, רגע, אני יכול לכתוב על המסך שלך או... וואלה, לא יודע, אבל אתה יכול לעשות נראה לי סקרין שוט ל... לא, אני כבר אעבור ל-X, כן, בוא ננסה. לא, זה לקח לך את המסך חזרה, נכון? לא, אז בוא. שנייה, תחזיר את המסך או שאני... רגע, אולי אני יכול לשתף את השיתוף שלך של המסך, אבל זה מוגזם. אתם רואים עכשיו את ה-X, נכון?
לא. אנחנו כרגע רואים קונקשן לליבך. אתם רואים את המסך שלו? כן. אז תפסיק לשתף את המסך, זה מעניין. מה קורה אם עושים איזשהו כמה איתרציות שיתופי מסך אחד לגבי השני, מה אחרים רואים ומה לא רואים? אני ראיתי, כי יש לי כמה מסכים, אני חושב שזו הסיבה. מה הכוונה? אתה, יש לך שני מוניטורים כאילו? כן. אה, וואו, אז זה רמה גבוהה כאילו, מה זה, של הקונטר? אז נתונה T ששולחת, שולחת באנגלית, משהו כזה, כן, Z פחות Z צמוד חלקי שני I. גלעד, שלחתי לך קובץ של השאלה בתמונה, אם אתה רוצה. לא, סבבה. שאלה, אני לא זוכר מה אנחנו שם. אני אומר, אז בוא נבדוק כאילו מה זה T בריבוע. מה זה T של T של Z, כן? זה מה שאני הייתי עושה. ולא בודק מה קורה לבסיס. למרות שזה גם אחלה וזה מתמטי מצוין, נבדוק למה קורה לבסיס. אני פשוט חושב שזה לא מה שהייתי חושב עליו לשלוף. זה T בריבוע של Z, נכון? שזה T של החמוד הזה, Z פחות Z צמוד חלקי שני I, ועכשיו, מה עושה T לאיבר שהיא מקבלת? וואלה, היא לוקחת אותו, ומחסרת ממנו את הצמוד שלו, ועכשיו אני ארשום מקום בר, אני ארשום אוברליין, שיהיה גדול ויפה, ככה, ואת כל זה מחלקת בשני I. כן, זה מה ש-T עושה, אבל מה שעכשיו נכנסתי לתוכה זה לא Z, אז המחרבת הזה, Z פחות Z צמוד, חלקי שני I. עכשיו, במונה, מקבלים אפס. זה מה שצריך לבדוק, כן, אבל לעשות צמוד על מספרים מרוכבים וזה, כבר היה תכלס בקורס הקודם. אז אם אני עושה צמוד, פה במכנה יהיה לי מינוס שני I, ופה יהיה לי, אם אני עושה צמוד במונה הקטנצ'יק הזה, אוי, מחכתי הכל, לא נורא, עושה את זה שוב. יהיה לנו Z צמוד פחות Z חלקי מינוס שני I, וואלה, אפשר לראות שזה מתאפס. כן, המונה ויוצא פה 0. זה מה שאני הייתי עושה. וואלה, באמת, T בריבוע זה 0. אותו דבר הייתי עושה לגבי העתקה S ומה ששאלו עליה. ושאלו על S בריבוע, הייתי עושה על כל Z, באופן כללי, את S פעמיים. ולא בודק מה קורה לאיברי בסיס. כמובן, שוב, מתמטי, כבר פעם שלישית, אני אומר, אולי אני חופר, אפשר לעשות זה עם בסיס, זה סבבה, אבל זה לא הדרך שבה הייתי בוחר לעשות את זה. אני לא... הסתכלתי לעומק על שאר הסעיפים ועל הפתרון שלהם, אבל זה מה שהייתי עושה בכל מקרה, הייתי עובד עם התקות עצמן, ולא בודק מה הן עושות לאיברי בסיס, אני חושב שגם זה יותר הגיוני לעשות את זה ככה. תגיד, אפשר לעשות עם מטריצה מייצגת? אפשר גם, אין בעיה. כאילו, זה לא עדיף? לא יודע, אני פה כאילו הלכתי ישר, אם רוצים למצוא T בריבוע, האם היא 0 או לא. פשוט בודק מה זה T בריבוע. אפשר למצוא את המטריצה המייצגת של T, ואז להכפיל אותה בעצמה. אבל התהליך של למצוא T בריבוע פה ישירות הוא די קצר, נכון? זה הרכבה של T עם עצמה. יש שאלות של לבדוק ספן של T ברביעית, T בחמישית. לעשות T על עצמה 5 פעמים, אולי זה מסובך. צריך להרכיב על עצמו בלגנים, רק כדאי יותר להכפיל מטריצה. פה אם אני רוצה T בריבוע, היה יותר נוח לזה, יותר קצר לדעתי לעשות זה ככה, אבל בוודאי שאפשר לעשות זה עם מטריצה. טוב, אני חושב שאנחנו צריכים לסיים ב... 7.36, יש כאלה ששמעו של קבלה או משהו כזה בדרייב, הנערף, אני צריך לראות מי עשה את זה ולהתייחס אליו. כמובן שאתם יכולים לשלוח לי שאלות על המבחן, כמובן גם אחריו אם בא לכם, בקבוצה ובמייל, שדל להיות זמין. תרגול את עצמו, אני לא יודע מי שאמר שהוא ייכנס או לא ייכנס, זה גם יספיק להיכנס. אני הייתי גם בקבוצה וגם בפרטי, ברגע שהוא יהיה מוכן, אז אני אשלח לכם אותו, אני מקווה שזה לא ייקח יותר משעה, סך הכל. לא יודע אם נסתכל על זה כשמבחן הוא מחר, אבל אולי זה יעזור למישהו. בכל מקרה יש מישהו האחרונה, משהו אולי טכני, כמו השאלה על אייפד, או
משהו בסגנון. איך המבחן? דומה כאילו למבחנים השנים קודמות, חסו על סגנון השאלות, תוך כדי התחשבות כמובן מבנה החדש. הוא יחסית טיפה רזה, אתם יודעים, דימה אמר לכם בסילבוס שלו. כן, לא הספקנו לסמסטר יותר מדי, דימה בחר שההרצאה האחרונה תהיה חזרה לגמרי, כן? אבל בדברים קטנים, כן, יש כאלה שהגיעו למרחבי מכפלה פנימית אפילו, וערכים עצמאיים, כל זה ירד כנושאים גדולים. אבל גם ראיתם, דיברתם איתו, גם שלחתם לו בקבוצה, צילום מסך איתו, אפילו ערד, לא זוכר אם זה היה בדיוק. דברים קטנים כאלה, שאלות מסוימות, הוא אמר לכם שלא יהיה בסגנון שלהם, אז יציל לזה כאילו יחסית טיפה הצטמצמנו, זה לא משהו המבחן פרקל או משהו כזה, אבל הוא בטח לא יותר קשה. משנים קודמות, והמבנה של השאלות הוא די דומה. בסך הכל, מי שעבר על המבחנים משנים קודמות, והרגיש שזה מסתדר לו, למעט אולי כמובן תמיד יש תקלות נקודתיות פה ושם, אז זה אמור להצליח במבחן בלי יותר מדי בעיות. שאלות אחרונות, שוב, משהו טכני או משהו כזה? אתה ראית את המבחן? כן, כן, זה יום... זה היה לפני החג או השבוע, או אתמול? נראה לי אתמול ראיתי. ואיך הוא לדעתך, בסדר? אז כמו שאמרתי, כן. לא שונה יותר מדי מהמבחנים ה... מהשנים קודמות, כמו שהם לא שונים יותר מדי אחד מהשני. בגלל זה אמרתי לכם במלך התחילה, אני שזה לפתור שאלות ממבחנים בתרגול, כי לפתור ממבחנים למבחן, וזה מה שצריך לדעת לעשות. טוב. בואו ניפרד ככה לשלום, תשמרו על עצמכם, שוב, שאלות אני מזמין. תודה רבה. גם בקבוצה עד כמה שאפשר, גם במייל עד כמה שאפשר. אני מאמין שיהיה בסדר. אפגש אתכם אולי, אני חושב שהבנתי, המענה השאלות הוא בזום. זה מה שדימה מחר, אני יודעת בדיוק איך זה יתנהל. אני אפגש גם עם חלקכם תוך כדי המבחן. ובינתיים, שמורו לעצמכם, שלכם ערב טוב. זהרו מהקרנולה. תודה, אלה, עד אחלה ערב. קורסים הבאים. תודה. ביי, להתראות. תודה רבה, ערב טוב. תודה. תודה רבה.